או, ברוך הבא. טוב, נקדים היום נאמר מה שכותב הגאון מקלויזנבורג לפני תחילת השיעור, נגיד דקה אחת של חיזוק. הגאון מקלויזנבורג אומר שיש לנו ימים נוראים, זה כולם מכירים. ראש השנה, יום הכיפורים, חודש אלול, הושען הרבה, שמחת תורה. אומר הגאון מקלויזנבורג, אחרי הימים הנוראים, מחליפים את השעון, יהיה שעון חורף, יש לילות הנוראים, כך הוא כותב. אז יש ימים נוראים ויש לילות נוראים. אז שנזכה לנצל את הלילות הנוראים כמו שצריך. שלא יעבור עלינו חצי שנה הזאת, נגיד אחר כך מה הספקנו. שנלמד, ללמוד בלילה, רבותיי. לומד תורה בלילה, מושך עליו חוט של חסד ביום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. טוב, יהיה לכם הרבה שאלות השיעור בעזרת השם, אבל תנו לי רק להציג את הדברים שנספיק משהו היום. או, תודה רבה, תודה. ובכן, היום בסייעתא דשמיא, לימוד שאנחנו נלמד היום, זה שאלה מעניינת, מרתקת, שאלה מיוחדת במינה, הלכה למעשה, אקטואלית. אדם יש לו דירה ראשונה, קנה דירה, השתבח שמו, או הוא קנה בכוחות עצמו, עבד, חסך, יש לו דירה, או כמו שמצוי, שההורים עוזרים לו, זה נותן לו 100 מפה, הוא נותן לו 200 משם, הדודה הוא מלווה לו, וככה ברוך השם, קונה דירה. האמת שלקנות דירה בירושלים היום בדור שלנו זה אתגר. לא סתם רבותינו אמרו בכתובות קופיות עמוד ב' הכל מעניין לירושלים, אפילו מנווה היפה לנווה הרעה, ובעזרת השם עוד אתן לכם שיעור מיוחד על ההלכה הזו של הכל מעניין לירושלים, מה הגדרים בה. אבל כעת אנחנו נעסוק דווקא בשאלה הזו. אז ברוך השם, זכית וקנית דירה, דעקה שיש לך שני ילדים שלושה, וכבר לא מספיק לך חדרים. והיה, ברוך השם, כמו שכתוב בפסוק, והיה פרינו ורבינו בארץ. יש לך עכשיו 8-10 ילדים, כל אחד לפי צורכו. אחד יש לו צורך לפי צורך המיטות של הילדים, אחד יש לו צורך לפי כמות הספרים שהוא צריך. כל אחד ועניינו, הוא מרגיש עכשיו את מצרים אשר לוחצים אותם, הוא מרגיש לחוץ בבית. הוא רוצה לעבור דירה למקום אחר, לקנות דירה של 3-4-5 חדרים, עם גינה, עם מרפסת, עם סלון יפה, עם לשים שם תמונות של רבנים. הוא רוצה עכשיו שיהיה לו יישוב הדעת. הגמרא אומרת בברכות דף נ"ז עמוד ב', 3 דברים מרחיבים דעתו של אדם. אישה נאה, כלים נאים, דירה נאה. כבר נתנו על זה סימן אדר. אישה, דירה, רהיטים. שיהיה לאדם יישוב הדעת. אדם רוצה שיהיה לו דירה נאה. האם מותר ונכון על פי ההלכה למכור את הדירה הראשונה? או לא? זה בעצם הצגת השאלה, כמובן שיש בה הרבה פרטים והרבה שאלות והרבה לבטים. אנחנו נשתדל בעזרת השם לראות את הדברים מהמקור. מדברי רבותינו בגמרא, זה נראה לנו כמו איזה ספר סגולות. ההלכה הזו נראה לנו כמו איזה ספר סגולות. שלא למכור דירה ראשונה, מה הבעיה? קניתי דירה, היא לא מתאימה לי כעת. גרתי בה כעשור שנים, או כל שנה בשנה מה שגרתי. כעת אני רוצה עכשיו לעבור דירה למקום אחר. מה איזה בעיה? למה שיהיה בזה חשש? אז אנחנו נראה שיש בזה חשש, ובאיזה צדדים כן מותר למכור, באיזה צדדים לא כדאי למכור, מה ההלכה בסוגיה הזו. אז מקור הדין של ההלכה הזו, זה מובא בגמרא במסכת קידושין, דף נ"ט עמוד א', זה תחילת פרק שלישי, פרק העומר. יש לנו הרבה פרקים בש"ס שהם דומים, זאת אומרת שהתחילת הפרק שלהם הם אותו שם, כמו יש לנו פרק העומר, יש גם בגיטין, יש גם במסכת קידושין. אותו דבר יש לנו כמה וכמה דברים כאלה יש בשס. אז אם כן, כמו פרק האישה, יש לך ביבמות כמה פרקים שהם נקראים בשם פרק האישה. יש האישה, יש האישה רבה, יש כמה וכמה. האישה שלך באה למדינת הים. אז פה בפרק האומר פרש פרק ג' במסכת קידושין, דף נ"ט עמוד א', דווקא השיעור מתחיל בשני סיפורים, כל סיפור יותר מרתק מהשני. עיקר הסוגיה שאנחנו הולכים ללמוד זה דווקא את הסיפור השני, אבל השלמת העניין, אני אספר גם את הסיפור הראשון, שיהיה לכם מתוק יפה. הגמרא מספרת שם במסכת קידושין דף נ"ט עמוד א' על רבה בר בר חנה שהלך ונתן כסף לאמורה רב. רב הוא ראשון האמוראים. נתן לו סכום כסף ואמר לו, אני מבקש ממך, בכסף הזה אני רוצה שתלך ותקנה לי את הקרקע ההיא. אני הלכתי, בדקתי, ראיתי זאת קרקע טובה, אני רוצה אותה, חפץ בקרקע הזו בשבילי. תקנה לי את הקרקע הזו. הולך לשם רב,
מוציא, אומר הרן, לא את כספו של רבא בר חנה שנמצא בכיס הימיני, הולך ונוציא את הכסף של עצמו וקונה קרקע, את אותה קרקע שרבא בר חנה שולח בשביל לקנות לעצמו, הולך רב, במקום לקנות את זה לרבא בר חנה, הוא קונה את זה לצורך עצמו. כך הגמרא מספרת שם בקידושין. שואלת על זה הגמרא, אני לא מבין, נכון שבמעשה הקניינים כל זמן שאדם לא קנה את זה בעצמו, זה לא שלו. אותו דבר, הגמרא אומרת ששניים שהלכו בדרך וראו מציאה. אני אומר לך, ראית את המציאה הזו, לך תביא לי אותה, ואתה מרים אותה, אדוני, בהבטה בעלמה, זה תחילת מסכת בבא מציאה, דף בית עמוד א', בהבטה בעלמה, לא קנה. צריך שיהיה הגבעה, צריך שיהיה אדם יזכה בה. אומרת הגמרא והתניא מה שעשה עשוי אלא שנהג מנהג רמאות, סוף סוף זה מנהג לא נכון, זה מנהג לא בסדר, אז איך יכול להיות שרב יעשה כזה דבר? אומרת הגמרא, תשמע, לא מדובר פה בקרקע רגילה, מדובר כאן בקרקע של אנשים בעלי זרוע מהעולם התחתון, אנשים ששייכים למאפיה הרוסית, והם לא פריירים, הם לא מוכרים את זה לכל בן אדם. הם בשביל להתרצות למכור את הקרקע, הם מוכרים את הקרקע או לבן אדם משלהם, מהברנזה, או לאדם שהוא חשוב. רב, הוא היה אדם שמקובל על כל שכבות הציבור. יש כאלה שזוכים, תלמידי חכמים, שזוכים להיות מהחסידים והלטאים והספרדים, בעלי כיפות כאלה ובעלי כיפות קרטון וכאלה שלא לוקחים בכלל. יהיה מי יהיה, הקדוש ברוך הוא נותן להם חן וחסד, מקובל על אותם אנשי בעלי הזרוע. הבין, כך אומרת הגמרא, הבין רב שלרבא בר חנה הם לא יתרצו למכור את הקרקע, וכיוון שהקרקע הזו היא שווה, אתה רואה קרקע ישר, תקפוץ ותקנה אותה, למה? אתה לא יכול לדעת מי יבוא ויוריד, יעלה במחיר, אולי שמה יקדמנו אחר, כן, מה שהגמרא אומרת במועד קטן דפות ח' עמוד ב' לגבי שידוך, וכן על זה הדרך. לכן מה עשה רב? הלך, קפץ וקנה אותה, ולא קנה את זה לרבא בר חנה, כי לרבא בר חנה הם לא היו מתרצים למכור, אבל הוא שנהגו בו כבוד התרצו למכור, ולכן הוא מכר את זה. שואלת הגמרא, אז מה הבעיה? אז לך ותודיע לרבא בר חנה את המעשה שעשית. למה אתה רוצה? למה אתה צריך שהוא יחשוד בך? אדם אסור להביא את עצמו, הגמרא אומרת מסכת שבת, שאדם אסור להביא את עצמו לידי חשד. למה אתה מביא את עצמך לידי חשד? אומרת הגמרא, רב אמר, עד שאני אלך לבית של רבא בר חנה להודיע לו שהוא לא יכול לקנות את הקרקע, ולכן הוא עצמו קונה לצורך עצמו, כבר יבוא, ייתכן שיבוא קונה אחר, ויקנה את זה. לכן רב לא עשה את הדבר הזה. באמת, אלמלא הדבר, אלמלא העניין הזה, רב אכן כן היה הולך ואומר לרבא בר חנה. למה רב לא הלך לומר את זה לרבא בר חנה? כי הוא חשש שעד שהוא יבוא ו... ירצה, יודיע לו, כבר מישהו אחר ייתכן שבו. איזה מישהו אחר יכול לבוא? מי כבר יכול להיות כמו רב? שזה כבר הקדמתי ואמרתי שייתכן לו מה, שיבוא גם מישהו כמו בעל זרוע כמו, באמת כך כתוב בראשונים, שהסיבה הזו שרב באמת לא הלך לומר, שייתכן שהיו אנשים, כך כותב הרן, שרב קנה את זה במעות של עצמו, כמו שאמרנו, ומהגמרא הזו אנחנו רואים, יש לנו קודם כל ללמוד מפה דבר, נקודה ראשונה, מהלימוד של הגמרא, הסיפור הזה של הגמרא, כמובן, השיעור הוא הולך יותר על הסיפור השני, אבל השלמת העניין, סיפרתי לכם גם את הסיפור הזה, ומהגמרא הזו יש לנו ללמוד, שמה שאתה לא קנית, אתה לא זכית, ואף על פי שמישהו שלח אותך לקנות קרקע בכספו, והלכת וקנית בכספך קרקע אחרת, אתה לא צריך להביא לו את הקרקע, למה? במקום שזה מובא, במקום שיש לך אנשים אילמים, אנשים בעלי זרוע, ואותך מכבדים ואותו לא מכבדים, אז אין מה לעשות. ולפי זה אנחנו נתרץ את הקושיה שאני שמעתי אתכם מקשים. בין הדברים עד שאני מספר, אני שומע אתכם שואלים שאלה. ואתם שואלים שאלה נכונה, ושאלה שהיא הערה במקום. למה לבסוף, אחרי שרב קנה את הקרקע, למה עכשיו אתה לא הולך ונותן את זה לרבא בר חנה? רבא בר חנה הרי שילם לך כסף. במקום להחזיר לו את הכסף, קח את הכסף לצורך עצמך ותביא לו את הקרקע. השאלה הזו היא מצוינת, ומה התשובה? גם התשובה היא מצוינת. כיוון שכל העניין של המחר שמכרו את זה אותם בעל זרוע, זה דווקא לרב ולא לרבא בר חנה. ממילא רב לא אמור לתת את זה לרבא בר חנה, אפילו לא לפנים משורת הדין.
מה תקשו? קושיה אחרת. הרי שדה פלוני לפלוני, אומרת הגמרא בסוטה דף בית עמוד א', אם שדה פלוני לפלוני, מה רב חושש ללכת לרבא בבר חנה? בדיוק בשעה הזו שאתה תלך ותגיד לו להוציא את עצמך מחשד, בדיוק בזמן הזה יבוא שדה פלוני לפלוני? ודאי שרב יש לו אמונה, אבל יש פה עניין של חובת ההשתדלות, ובחובת ההשתדלות הוא אמר, אתה לא יכול לדעת מי יקדמנו, ולכן הוא כך נהג. רבותיי, יש מה להעמיק בסיפור הזה, אבל דווקא אני רוצה להמשיך לסיפור השני, שהוא עיקר הסוגיה והמראה מקום של השיעור שלנו לגבי מכירת דירה ראשונה. הגמרא מספרת סיפור על רב גידל. רב גידל היה אחד מגדולי רבותינו האמוראים, ומי שרגיל בתלמוד יודע שהוא תלמיד מובהק לרב, ולכן בכל התלמוד, מקומות רבים שתלמדו, תראו, אמר רב גידל, אמר רב. גם פעמים שהוא מוסר בשם שמואל, בשם זעירה ועוד, אבל עיקר תורתו של רב גידל זה היה משני רבנים. האחד הוא מרב, השני הוא מרב הונה. איפה למדנו שהוא למד תורה? אצל רב הונה. את שרב הונה היה מוסר שיעור תורה. אנשים לא היו שמים לב לזמן של השיעור, לא היו אומרים לו רבי חנניה בן עקשיא, ורב הונה היה מעריך בשיעור תורה שלו, והיו באים רבים רבים ללמוד תורה אצלו, ומתוך אותם הרבים היו 60 תלמידי חכמים, קבוצה של תלמידי חכמים, שמרוב העמקה בשיעור לא הלכו לשירותים לנוחיות מהשיעור. הגמרא אומרת ביבמות פעמיים, גם בדף סמך ב' עמוד ב', גם בדף סמך ד' עמוד ב', שלא עליכם, התעקרו החכמים האלה, חוץ מרב אחא בר יעקב, שראה בעצמו שהולך לקרוא לו דבר לא טוב, דבר של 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 עקירות השם ישמור, אז הוא תלה את עצמו על העץ עד שיצא ממנו משהו ירוקת כזאת, וככה הוא ניצול מאותו הדבר. אבל כל אותם החכמים, ביניהם מי היה, אומרת הגמרא? רב גידל. רב הונה היה מרביץ תורה שלא קם כמוהו, עד כדי כך שהיו אומרים בארץ ישראל, ככה הגמרא מספרת בכתובות בדף קובב עמוד א', שהיו אומרים שעכשיו אנחנו יודעים שהשיעור של רב הונה נפסק. יודעים שעכשיו רב הונה סיים את השיעור. איך יודעים? שמרוב הריבוי של התלמידי חכמים והלומדים שהיו באים לשיעורים המרתקים של רב הונה, הגמרא אומרת שהם היו קמים, היו מנערים את הגלילה, איך היו יושבים בזמן חזל? היו יושבים על הארץ. ככה מוכח בגמרא במקומות רבים, כמו במגילה חף א', כמו במועד קטן תזיין עמוד ב', ועוד מקומות. היה אז, כמו בבבא מציע, בפרק הפועלים, בסיפור של רבי אלעזר בן שמוע, רבי אלעזר ברבי שמעון בר יוחאי, ברבי שמעון, ורבי יהודה הנשיא, שהיו יושבים על הארץ. אמר לו, אתה ארי בן ארי, אתה ארי בן שואל. כל זה. זאת אומרת, כל זה, רואים בהרבה מקומות שדרכם היה לשבת, היו יושבים על הארץ. כך מוכח בגמרא בבבא קמא דף קי"ז עמוד א'. כל רגע אני נזכר בעוד גמרא, ויש לזה הרבה ראיות מהתלמוד. זה היה דרכם שהיו יושבים על הארץ. אומרת הגמרא בכתובות קובב עמוד א', כשהם היו קמים, היו צריכים לנער את הגלימה שלהם מהאבק. והיה האבק מכסה את אור השמש. מבבל היו רואים מה, מארץ ישראל היו קוראים, רואים מה קורה בבבל. עד כדי כך הירושלמי אומר, הגמרא אומרת שמה, יש באמת שאלה אם זה גוזמה או לא גוזמה, איך זה היה במציאות. עומדים על זה, מפרשים שם בכתובות קובב עמוד א', כשנלמד את הסדרה על האמוראים, ואז נדבר על זה שם באריכות. עכשיו זה רק ככה, על קצה המזלג. על כל פנים, רואים שם בגמרא, שלא רק הוא זכה גם לתורה וגדולה במקום אחד. כי רב הונה אחרי השיעור, כל יום, היו באים לאכול בארמון של הבית שלו כמה אנשים, 800 תלמידים היו באים לסעוד אצלו רוחת הצהריים. היו אוכלי שולחנו, 800 תלמידים. אצל רב היה 1,200 תלמידים. זה מבהיל. הגמרא אומרת בירושלמי בקלעיים פרק ט' הלכה ג', ירושלמי מספר על רב הונה גם כן, שרבנו הקדוש אמר, אני יכול לעשות הכל חוץ מדבר אחד. את מה שבני בתרה ויתרו לסבא שלי ליל הזקן על הכיסא כמבואר בפסחים סמכבב, זה אני לא מסוגל לעשות, לוותר על הכיסא לא, אבל לאדם אחד אני כן יהיה מוכרח לוותר. אם רב הונה יעלה מארץ, מבבל לארץ ישראל, אני אוותר לו על הכיסא. למה? לפי שאני רבי, אני מזרעו של שבט יהודה מסתרה דנוקבה, אבל מסתרה דדוחה אני משבט בנימין.
ואילו רב הונה הוא מסתרה דדוחרה גם, רב הונה הוא מסתרה דדוחרה של שבט יהודה, ולכן הוא חשוב יותר ממני. כך מפורש בירושלמי במסכת כלאיים בפרק ת' הלכה ג', ושם כל הסיפור שבא רבי חייא ונכנס אצלו, ואמר לו שרב הונה הגיע, אז הוא אמר לו, אתה מנודע, אמר לו, ארונו הגיע, ושם יש מחלוקת בירושלמי, במפרשים של הירושלמי, האם באמת ארונו הגיע, הוא באמת נפטר, או שהוא רק רצה לסבר את האוזן של רבי, בשביל שלא יקפיד עליו. בכל מקרה, רב הונה היה גדול דור, ולמד אצלו מי? רב גידל, וגם למד רב גידל אצל רב, והם היו רבותיו של רב גידל. זה היה רב גידל. רב גידל הוא לא סתם, ראינו עליו עוד סיפור אחד קטן עליו, בגמרא בברכות דף כ עמוד א', הגמרא אומרת על רב גידל שהוא זה שהיה יושב בפתח של מקווה נשים, והיה מדריך את הנשים ואומר להם, את תתבלי כך ותתבלי כך, וצריך להיות זהירים בחציצה כזו וחציצה כזו. באו אליו חכמי ישראל ואמרו לו, לקה מסתף אמור מיצר רע, אתה מכניס את עצמך לגובה הריות, לא מצאת לך מקום אחר אך ורק לעמוד בפתח שערי תמילה. את רב יוחנן שאלו, אתה לא פחד מעין הבישה. את רב גידל שאלו, אתה לא מפחד מיצר הרע, איך אתה מכניס את עצמך לכזה מקום? מה הוא ענה להם? הם דומים עליי כעקי חיברי. מה זה כעקי? אבזים לבנים, זה מה שהם דומים עליי. מה אני? מה? כולם אבזים לבנות אצלי. לא מתרגש מהם. תראה איפה הוא יושב. תראה איפה הוא נמצא. עכשיו, הוא לא רק, אם רק היה יושב שם באלמה, אולי עוד הייתי מחריש, אבל פה הוא לא רק ישב. הוא היה מדריך אותם. צריך לומר שזה היה תקופה מסוימת. אפילו שהגמרא אמרה רב גיד עליו הרגיל, דייתי ושערי טבילה, רגיל, ברן כתוב, כך כתוב בירושלמי בנדרים גם כן, שרגיל זה אפילו בפעמיים, יש מקומות שראינו שרגיל זה בשלושה, על כל פנים, רב גידל, אנחנו אומרים, כמו הספרדים, אנחנו הספרדים אומרים רב גידל, אומרים רב ששת, אומרים רב, רב ענן, וכן על זה הדרך, יש לנו הרבה נוסחאות, רב חסדה אנחנו אומרים. אצל אשכנזים, איך מבדילים בין רבה לבין רבה? אשכנזים אומרים, על רבה הם אומרים רובה, ועל רבה הם אומרים רבה. אבל אצלנו לא כך, יש לנו רבה ורבה. אז זה הכי פשוט, אנחנו אומרים רב גידל. על כל פנים זה תקציר על רב גידל החכם האמורה הזה. מספר את הגמרא, רב גידל הווה מהפיך בהי ארעה. רב גידל היה מחזר אחרי קרקע מסוימת לקנות אותה. הוא רוצה שיהיה לו קרקעות. איזה קרקע מדובר פה? האם מדובר פה על בית? האם מדובר פה על שדה? לא כתוב בגמרא, תכף נראה באמת מה הכוונה. בפשטות, כשהגמרא אומרת סתם בתלמוד שכתוב ארעה, הפשטות היא קרקע שזה שדה. ככה מוכח בגמרא בראש פרק המוכר את הבית, בפרק ד' במסכת בבא בתרא, בדף סמך א' עמוד ב' למטה, סמך ב' עמוד א', ככה פשטות הגמרא שם מוכח שכשהגמרא אומרת שאדם הולך לקנות קרקע, איזה קרקע? הכוונה שדה. למה אדם קונה שדה? הפשטות היא בשביל מה? ביזנס, למסחר. הרבה אמוראים היה להם שדות, קרקעות, והיו מתפרנסים מזה. ככה מוכח בגמרא, למשל, בגיטין דף סמך עמוד ב' למטה. ועוד, הרבה מקומות בתלמוד יש איך שחכמי ישראל היה להם שדות, והיו מתעסקים בהם להשקות את השדות, לזבל את השדות, רבי יוחנן היה לו שדות, היה לו קרמים, רבי טרפון היה לו, וככה היה הרבה חכמים. נכון? הולכת, זה ביומה למדהי עמוד בית מה שאתה אומר. אומרת הגמרא, שם בקידושין, הלך רבי אבא, האמורה, וקנה את הקרקע הזו. הלך רב גידל לרבי זרה, אומר לו, הוא נקרא חכם גדול רבי זרה. הולך רבי רב גידל לרבי זרה, ואומר לו, כבוד הרב, תראה מה פלוני עשה לי. הולך רבי זרה לרבי יצחק נפחה, ואומר לו, רבי יצחק, תראה מה עשה רבי אבא לרב גידל. איך אנחנו נעשה ככה? אמר לו, נמתין לו עד שיבוא אצלי, עולה אצלי לרגל, לשמוע את ההלכות שברגל, ככה היה בזמנם, וככה אני יבוא ושאל אותו. והנה, כשהגיע הרגל, לא כתוב בגמרא איזה רגל היה, אם היה שבועות, אם היה פסח, אם היה סוכות. הגיע הרגל, בא רבי יצחק נפחה, ושואל את רב גידל שאלה הלכתית. הוא שואל את רבי אבא, אומר לו, כבוד הרב, רבי אבא, יש לי שאלה אליך. מה השאלה? אמר לו, תגיד לי,
עני המהפך בחררה, מהו? מה פירוש עני המהפך בחררה? דוגמה, יש לי פה עכשיו, לפי רשי, יש מחלוקת בראשונים מה הפירוש, אבל לפי רשי, רשי מסביר, עני המהפך בחררה, פירושו של דבר, שיש לך פה עכשיו נגיד עוגה, עוגת רצפים, זה נקרא חררה, כמו במשנה כתוב, חררה על גבי גחלים. יש לי פה עכשיו עוגה, יש לי פה עכשיו חתכת לחם, כיכר מסוים, שהוא של, הולך להיות הפקר, או שכבר עכשיו הוא הפקר. בא אני, ומהפך, עכשיו הוא מחכה, איך אומרים, מתי כבר זה יהיה הפקר, מתי יהיה לו את האפשרות לבוא ולקחת. אתה יודע עכשיו שאותו אני הולך לקחת ולזכות בזה, לפני שהוא זכה, רגע אחד לפני, אתה בא ולוקח את זה. או מן ההפקר, או במתנה, או בממון שאתה משדל אותו. ככה רשי מסביר, תוספות לא מסכימים עם זה, הרמב"ן גם מסביר כמו רשי, הרבנו תם ורוב הראשונים, ככה הר"ן כותב, בדף כ"ד עמוד א' דפי הריף, רוב הראשונים הולכים כדעת תוספות, כדעת רבנו תם, שלא יכול להיות שבהפקר זה נקרא אני אמפך בחברה. למה? כיוון שזה הפקר, הפקר, כל אחד יכול לזכות מה שהוא רוצה. לכן רבנו תם לא מסכים עם זה, רבנו תם מסביר שלא מדובר פה בהפקר, אלא דווקא כשהוא רוצה בסחירות, או במחר וכדומה. על כל פנים, הייתה פה שאלה. מה הוא שואל אותו? אמר לו, רבי יצחק נפחה שואל את רבי אבא, אני המהפך בחררה, ובא החרונטה לאמנו, קודם שזכה בעני, מה הדין הזה של החוטף? מה ענה לו? נקרא רשע. נכון שהמחר או המחר הוא נקרא שלו, כי הוא לקח את זה. בין אם יגיד במחר, בין אם יגיד בהפקר. הוא זכה בזה? במקרה שלנו. רב גידל היה מהפך בקרקע. בא רבי אבא, קנה את זה. אז למי זה שייך עכשיו? לרבי אבא, זה לא שייך לרב גידל. שואל אותו רבי יצחק נפחה, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. אתה אומר לי עכשיו שמה, שאני המהפך בחררה נקרא רשע. אז איך כבודו, רבי אבא, איך הלכת ולקחת את הקרקע שהיפך ברב גידל? עונה לו רבי אבא בתמימות, לאו הידענה. אילו הייתי יודע שרב גידל מחפש את הקרקע הזו, בטח שהייתי מוכר לו אותה. אבל עכשיו שאני לא ידעתי, קניתי את זה בתמימות. אומר לו רבי יצחק נפחה, לא מבטר לו. אמר לו, השתה, יבנה ניאלה. עכשיו אתה כן יודע, תמכור לו את זה. אמר לו, תשמע, יש לנו כלל, קיבלנו מרבותינו, לא ימכור אדם את הקרקע הראשונה. והיות וזה הקרקע הראשונה שקניתי, פעם ראשונה בחיים שאני קונה קרקע, זה, אינני מוכר אותה. אלא מה? זה בא אצלי כביכול שלא ביושר, אמנם מחוסר ידיעתי. כיוון שזה בא אצלי מחוסר יושר, אני, אם הוא רוצה, אני נותן לו את זה במתנה. אומרת הגמרא, לא רב גידל לקח את הקרקע הזו, ולא רבי אבא לקח את הקרקע הזו. רב גידל לא לוקח את הקרקע הזו, למה? אומרת הגמרא, בגלל ושונא מתנות יחיה. רבי אבא לא לוקח את הקרקע הזו, למה? כיוון שהיפך ברב גידל. לא זה לקח אותה ולא זה לקח אותה, תראה זה יראת שמיים. נשארה הקרקע הזו, ומדויק ברבותינו הראשונים שהפקיר אותה רבי אבא, זכו בה התלמידים עד שהייתה נקראת הקרקע הזו ארעד רבנן. יש ספר, ארעד רבנן. זה ככה, קראו לקרקע הזו, זה קרקע של התלמידי החכמים. רבותיי, הסוגיה הזו שלמדנו אותה עכשיו, הסיפור היפה הזה על רב גידל, יש בו מינימום 5 סוגיות הלכתיות. מינימום, אנחנו לא הולכים לדבר על כולם, רק על אחת. הסוגיה הבולטת פה, מה זה? אני המהפך בחררה. זה חושן משפט, סימן ראש למד זין. תעיינו שם, תראו את כל הסוגיה בעריכות. יפה יפה, אחת הסוגיות. בלי נדר, אולי נעשה על זה סדרה מאוד מאוד יפה. מאוד מתוקה. כמה שאלות הלכתיות יש בה לגבי שידוכים. הוא בהלך, ראה אישה, יצא איתה לכמה שידוכים, כבר לכמה פגישות, עוד לא סגר איתה, פתאום בא השני, בום! מתקשר, אומר, תשמעי, אני אפנק אותך, אני אעשה לך חיים טובים, מה הלך בזה? בקיצור, זאת עכשיו נמצאת בלבטים, לא יודעת על מי ללכת, בסוף הסכימה ללכת עם השני. זה נקרא שזה שאלה בהלכה. אני המהפך בחררה. יש לנו פה שאלה של שונא מתנות יחיה.
יש לנו שאלה של הלכות לשון הרע, מה הולך רבי אבא ומספר לרבי זרע? מה זה קרה? לכאורה צעק בפניו. אם היה כתוב שהיה הולך לדון, אין הכי נמי, אבל לכאורה לא הלך איתו לדון. אם נגיד שהוא הלך לדון, אין שאלה. באמת החפץ חיים בהלכות לשון הרע, שואל את השאלה הזו. איך באמת הוא הלך ועבר פה על לשון הרע? אז יש לך פה את הסוגיה הזאת של אני המפך בחררה, יש לך את הסוגיה של שונא מנתון תחיה, יש לך את הסוגיה של לשון הרע, יש לך את הסוגיה של לא תנחשו. מה הוא אומר? דירה ראשונה זה לא מסמנה מילתא, לשון הגמרא. אמר לו שם, אומרת הגמרא, אמר, הונתלה אמנו, ואל אמור מה הייתה מעבדך, אמר לו ידענה, אמר לו, זבונה למה זבננה לה, דעה כמה הייתה היא ולה מסמנה מילתא. אומר, אני לא מוכר את הקקה הראשונה שאני קניתי, למה? כיוון שזה לא מסמנה מילתא. אז אם רב גידל רוצה, אני נותן לו את זה, להטיב את נפשו, נותן לו את זה במתנה, ככה בנו חננל כותב. על כל פנים יש כאן ארבעה סוגיות הלכתיות שעליהן אנחנו לא מדברים, ישר אנחנו קופצים לסוגיה שאנחנו רוצים, לסוגיה החמישית, על זה שרבי אבא נותן במתנה, מוכן לתת במתנה את הקרקע, הוא לא מוכר אותה. למה? כי זה לא מסמנה מילתא למכור את הקרקע הראשונה. למה זה לא מסמנה מילתא? מה העניין? זה לא סימן טוב למכור את הקרקע הראשונה. לא מבין. לתת את זה במתנה זה כן סימן טוב? אם יש עניין לא להוציא מרשותך את הקרקע הראשונה, יש כזה עניין. אם יש כזה עניין, אז מה ההבדל בין מחר לבין מתנה? על כוחך, מזה שהגמרא, מזה שהוא בעל הממרא רבי אבא אומר שהוא מוכן לתת את הקרקע לרב גידל, על כוחך שיש הבדל בין מחר למתנה. אם יש הבדל בין מחר למתנה, מהו ההבדל? למה במחר אני אומר שזה לא מסמנה מילתא, ואילו במתנה אין את החשש של שזה לא מסמנה מילתא? אם כל התכלית זה שישאר אצלי משהו, שיש לי פה קרקע שעושה כסף, שאני מרוויח ממנה, בפרט אם נפרש שזה שדה, כמו שמשמע בגמרא בבבא בתרא דף סמך אלף עמוד בית למטה, שכשהגמרא אומרת ארעא, פירושו של דבר לא בית דירה לגור בה, הגמרא לא אמרה ביתא, הגמרא אמרה ארעא, ארעא זה קרקע. אם זה קרקע פשטותי, קרקע שעושה דמים, זה ביזנס. אם זה ביזנס, מה, אם זה הביזנס שלך, איך אתה הולך ונותן את זה מתנה? זה כן מסמנה מילתא, לתת מתנה זה כן מסמנה מילתא? מה הדו שיח פה בכל הגמרא הזאת, שהגמרא אומרת פה שלכאורה יש בעיה למכור קרקע ראשונה. אז בואו אולי נבין. תראה, הפרסים לא שלא מוכרים דירה ראשונה, לא מוכרים את כל הדירות שהם קונים. טוב. עכשיו, תשמע, עכשיו יש לנו פה סוגיה סוגיה. עכשיו, זה יצא לנו ככה בגמרא. באמת, שנתבונה נראה מה נפסק להלכה. כשאנחנו פותחים את מרן השולחן ערוך בחושן משפט, לשלושת חלקיו אין אזכור במרן בשולחן ערוך שיש בעיה למכור את הדירה הראשונה של הבן אדם. הרמב״ם לכאורה, גם לכאורה, תכף תבינו למה אני אומר לכאורה, אבל הרמב״ם לא כתב להדיה שאסור לאדם למכור, וגם לא בלשון אסור, אפילו בלשון עצה טובה. הרמב״ם גם כותב עצות טובות. למה הרמב״ם לא כותב את העצה הזו? לא ימכור אדם את הדירה הראשונה שאדם קנה. גם זה הרמב״ם לא כתב. אבל רבותינו הראשונים כמלאכים, הריף, הראש, רבנו חננאל, המאירי, הביאו את ההלכה הזו והוסיפו עוד דבר שעבדכם מצא, שזה לא רק שהם הוסיפו את זה מעצמם, אלא כמו שאני ניחשתי, חיפשתי ובדקתי, שבשס דפוס קושטה, שנת רס המחאי, מובא עוד מימרה שלא מוזכרת אצלנו בלשון התלמוד. מה כתוב? אומר עריף, קידוש עם דף חף דלת עמוד א' מדפי עריף. אמר לזבון אלה מזבנן עלה. רבי אבא אומר לרבי צחק נפחה, אני לא מוכר את הקרקע הזו לרב גידה, למה? דארעה כמה איתה היא ולה מסמנה מילתה. טוב, זה כתוב בגמרא, מה התוספת? דאמר מור... המוכר נכסיו הראשונים אינו רואה סימן ברכה לעולם. אדם שמוכר את הנכס הראשון שלו, הוא לא רואה ברכה לעולם. כך כותב הריף, כך כותב הראש בסימן ב', כך כותב רבנו חננאל, כך כותב...
בגרסת התלמוד, דפוס קושטה שנת רסמכי. נפלא מאוד. המוכר נכסיו הראשונים אינו רואה סימן ברכה לעולם. אנחנו בעזרת שם נראה בהמשך של השיעור, מה הפירוש אינו רואה סימן ברכה לעולם? שמה, אם אדם, שכתוב בשולחן ערוך, בתלמוד שכתוב אינו רואה סימן ברכה, הכוונה שיש איסור לעשות כך? אדם שעושה מלאכה בערב שבת, לא רואה סימן ברכה, זה מאותה מלאכה? זה מכל דבר, הוא לא יראה סימן ברכה בגלל שהוא עשה מלאכה אחרי חצות. אותו דבר בתשעה באב, אותו דבר בפורים. כל זה יש פוסקים מפורשים. כמו אדם שנוטל שכר של מצווה, כמו בסימן תפקוף פי היי. אתה, אז כל הפוסקים, כולם מדברים על הסוגיה הזו. גם זה קשור אלינו. אבל לא נקדים את המאוחר. לא נקדים את המאוחר. בסדר? לא נקדים את המאוחר. קודם כל, יש לנו לדייק כאן כמה דיוקים במעשה הזה של רב גידל. ואחרי שנדייק את כמה דיוקים האלה והביאורים, אנחנו ניכנס ונראה מינימום, אני אומר לכם, שבעה אופנים שיהיה מותר לאדם למכור את הקרקע הראשונה, דירה ראשונה שאדם קנה, וגם נתרץ תירוץ חדש בסייעתא דשמיא, למה הרמב״ם ומרן השולחן ערוך לא כתבו והשמיטו את ההלכה הזו. לכאורה, אם הם השמיטו את ההלכה הזו מספריהם, על כוחך שלכאורה, הם לא סוברים כך. אם נלך במהלך הזה, שבאמת מקום שמרן השולחן ערוך השמיט הלכה, הוא לא סובר כמותה, והוא לא הביא אותה לא בבית יוסף, ולא בכסף משנה, ולא בתשובות בית יוסף, ולא בתשובות אבקת רוחל, ולא בבדק הבית, ולא בשולחן ערוך, אז נלך שמרן השולחן ערוך, מזה שהוא השמיט, סימן שהוא לא סובר כך, אז ודאי שכל הקושיה שלנו לא מתחילה. איך מנהג העולם למכור דירה ראשונה? איך מנהג העולם? כי מרן לא פסק את זה להלכה. אבל זה לא פשוט בכלל שאם מרן השמיט הוא לא סובר כך. ותקף אנחנו נראה. אז קודם כל, רב גידל, שהגמרה אומרת שהוא הלך וחיזר אחרי קרקע מסוימת כדי לקנותה, כן? הולך רבי אבא, קונה את הקרקע שרב גידל היה מחזר אחריה. נכון? למה אמרנו? כי הוא לא יודע. אומרת הגמרה, הלך רב גידל לספר את זה לרבי זרע. לכאורה, יש פה שאלה. אם יש לרב גידל דין ודברים, למה הוא לא הולך לספר את זה ישר? לך לרבי הבא, תלמיד חכם, תגיד לו, מחילה, הקרקע שאתה קנית, אני ראשון הייתי פה. למה הוא לא הולך להגיד לו? זה תמיע בכל הסוגיה הזו. אומרת הגמרה אחר כך, שרבי זרע הולך לרבי זרע, רבי זרע לא דן בזה. למה רבי זרע לא דן? הולך לרבי יצחק נפחה. איזה גלגול שבועה עושים פה? מה זה כל הגלגול הזה? אפשר להגיד בכמה אופנים. אפשר להגיד, כמו שמוכח, שרבי יצחק נפחה, הוא היה, אפשר לומר, שהוא היה רבו של רב גידל. איך אפשר לומר שהוא היה רבו של רב גידל? מזה שהוא הולך להקביל את פניו ברגל. אדם, הגמרא אומרת בראש שנה ט"ז עמוד ב', חייב אדם, אמר רבי יצחק, חייב אדם להקביל פני רבו ברגל. אם הוא הולך לקבל את פני רבו, נכון ששם מדובר לא ברגל ממש, אלא הולך לשמוע את הלכות הרגל, אבל ממי האדם הולך לשמוע התורה? מרבו. מי שהוא לא הרב שלך, אתה לא הולך לשמוע ממנו בדרך כלל. אם הוא לא רבך, אז אתה... זה לא כמו היום מושג שיש לנו כל שעה יום רב אחר. זה בזמנם, כמו שהגמרא אומרת, שאדם היה לומד תורה, היה לומד תורה מרב, היה לומד ממנו סברה, היה לומד ממנו גרסה, לומד ממנו איך ללמוד, באיזה צורה. כמו שהגמרא אומרת בעמוד עזרא י"ט עמוד א', על זה הגמרא אמרה שמה, כל הלומד תורה מרב אחד אינו רואה סימן ברכה לעולם. למה? כי ממנו תלמד פלפול, מהשני תלמד עיון, מהשלישי תלמד סברה, מהרביעי תראה ניתוח, איך הוא מנתח סוגיה, מהחמישי תלמד בקיאות, מהשישי תלמד סדר הכרונולוגי של התנאים והאמוראים, מכל חכם יש לך מה ללמוד, ולא עוד מכל אדם זוכה ללמוד. צריך סייעתא דשמיא, שאתה לומד תורה, שיהיה לך צורתא דשמיתא, שיהיה לך צורה של שמועה שאתה לומד, מלבד המתיקות להרגיש בתורה, הנעימות כמו שכותב עגל טל בהקדמה שלו. אדם צריך שהוא לומד תורה, שיצא לו בשר, שיבין את כל ההלכה והלכה לאשורה. אז אם כן, למה רבי זרע לא למד? למה הוא לא ענה לו תשובה? אז ייתכן לומר, כיוון שרבי יצחק נפחה הוא היה רבו של רבי אבא, אז הוא המתין ואמר, מה אני אלך? אני חבר שלו, אני רבי זרע, אני חבר של רבי אבא. מה אני אמתין? נלך לחכם, והוא ילך. הוא ילך ויגיד לו. אפשר להגיד באמת שרבי זרע לא אהבה בידי. לא פעם ולא פעמיים רואים אצל החכמים שלא ידעו. אפשר להגיד כמה וכמה אופנים למה רבי זרע באמת לא ענה לו את התשובה. בכל זאת,
רואים פה חוכמה גדולה של רבי יצחק נפחה שיש לנו ללמוד. שכשהוא בא אליו רבי אבא, מה הוא שואל אותו? למה הלכת ומחרת? למה הלכת וקנית את הקרקע שרב גידל היה מהפך בה? לא. כי להגיד כזאת שאלה זה חשד. הוא בא אליו בלשון עקיפה, הוא בא אליו בצורה חכמה. מה הוא אומר לו? תגיד לי, כבוד הרב, רבי אבא, למדנו את הסוגיה של אני המהפך בחררה. מה הדין? בא הרבן תלה ממנו, מה הדין? בא אליו בחוכמה, בא אליו בצורה יפה. כשאתה רוצה להעיר לבן אדם משהו, תבוא באיזה צורה יפה, בצורה עקיפה, לא בצורה חותכת. בום, ישר, בוא, בארבע עיניים אני אומר לך, תשמע, מה שאתה ככה וככה, זה לא בסדר. תבוא לה בצורה יפה, תבוא לה בסיבובית, תגרד את האוזן מאחורה, לא ישר, כן? בצורה עקיפה. גם פה רואים עוד דבר, ואני חושב שיש בזה גם הלכות דרך ארץ, שיש מה ללמוד מרבי יצחק נפחה. טוב, אפשר להגיד עוד תירוץ על רבי זרע, למה רבי זרע לא הורה בדין הזה? ייתכן, כיוון שאין פה איסור השגת גבול, זה לא איסור דאורייתא, אין פה איזה קריאה, אין פה איזה כממון. הוא הלך וקנה, לא אבא בידי, הוא לא ידע. אז רבי זרע אמר, תשמע, זה לא איסור דאורייתא, לא שום איסור, אלא מה, רק נקרא רשע. אז מה אומר, שמה נפקא מינה שהוא נקרא רשע? שהולכים ואומרים לכולם, זה פלוני רשע. אבל פה אני צריך לברר את הדבר, אז רבי זרע לא הורה בזה. כך אפשר להגיד בצורה כזו. טוב, השאלה היא, למה רבי יצחק אומר לרבי זה, אומר לרבי אבא, לך ועכשיו תיתן את הקרקע הזו לרב גידל. הרי כבר רבי אבא זכה בה, והוא לא ידע. אז ממילא אין אצלו את ההלכה של עניין מהפך בחררה. אם אין אצלו את העניין של מהפך בחררה, והוא לא ידע מה הדבר הזה, אז למה הוא צריך לתת לו את זה? למה רבי יצחק מבקש מרבי אבא שייתן את הקרקע לרב גידל? אולי כי סוף סוף, אפילו שאין, אפילו שהוא לא עשה פה עניין מהפך בחררה, סוף סוף יש לו מר, כיוון שבמציאות זה בא אצלו שלא כדין. זה שאתה אי ידיעת החוק לא פותרת את האדם מן העונש. נכון? אז נכון שאתה לא ידעת שהוא אני המהפך בחררה, אבל סוף סוף במציאות זה הגיע אליך שלא כדין. ייתכן לומר כך, וכך ראיתי גם שמתרץ הגאון הישיש רבנו יוסף שלום אל ישיב בערותיו לקידושין דף נונטט עמוד א', הוא גם העיר את זה בנונטט עמוד א', וכך הוא מתרץ שסוף סוף במציאות זה בא לרבי אבא שלא כדין, ולכן הוא בא. וזאת הסיבה גם למה רואים שרבי אבא לא משתמש בה. הרי בסוף, אם אתה רואה שרב גידל לא לוקח אותה, משום שונא מתנות יחיה, אז אל כוח שזה שלך, אז כבר, מה אתה משאיר את זה כאפקר? לא, היה בדין ודברים, היה בו בהמה שהורה בחכם, נגמר. היה פה עניין, היה פה דין ודברים, אני לא לוקח. למה? כי סוף סוף במציאות היה על זה שלא כדין, אז אם כן לכן, הוא לא לקח אותה. זה פחות או יותר מה שיש להעיר קצת בסוגיה הזו. למה רב גידל מתחילה לא הלך לרבי יצחק נפחה? אפשר לומר כי הוא רבי זרע היה מצוי לידו, ורבי יצחק נפחה לא היה מצוי לידו. ככה אפשר להגיד בצורה כזו. טוב, זה עכשיו נחזור לעניין שלנו. מה ההבדל שאלנו בין מחר למתנה? מישהו יש לו תירוץ? יפה אמרת, וזה באמת הביאור האמיתי והנכון שאני באתי להגיד. יפה אמרת. מה ההבדל בין מחר לבין מתנה? בוא נחדד, נחזור על הדברים. למה רבי אבא אומר, אני מוכן לתת את הקרקע לרב גידל במתנה, אבל למכור לו אותה אני לא רוצה? התשובה, כי יש הבדל בין מחר למתנה. מה הרעיון פה שהגמרא אומרת לא מסמנה מילתא? לא למכור קרקע ראשונה, זה לא מסמן, לא סימן טוב. מה פירוש זה לא סימן טוב? התשובה היא כך. במחר, למה אני מוכר את הקרקע? כי אין לי. כי אני עכשיו צריך את הקרקע לצורך המחיה שלי. אז ממילא זה מראה שבזה שאני מוכר את הקרקע הראשונה, זה מראה שבאמת אין לי, ואז חס ושלום, זה עושה לבן אדם שיהיה לו מזל ביש, עושה לו סימן לא טוב. אבל כאשר אדם נותן מתנה לחברו, אדרבה, מזה שהוא נותן מתנה, מה זה נראה? נראה שיש לו. אם זה נראה שיש לו, ממילא זה מסמנה מילתא. זאת אומרת, לפי זה יצא שאדרבה, איך אומרים האשכנזים? פקרת. פקרת זה הפוך. זאת אומרת, אדרבה, בזה שרבי אבא אומר, אני נותן, מוכן לתת איבאה, אני מוכן לתת את הקרקע הזו במתנה, וכמו שלבסוף הוא עושה, שהוא
נותן את זה בסוף להפקר, לתלמידי חכמים, זה לא משנה, אבל בסוף הוא לא נהנה מזה ברשותו, על כוח שרבי אבא מלמד אותנו, שעד רבה אני רוצה שיהיה לי מסמנה מילתא, כנגד מה? שאמרת לי, למכור את הקרקע, למכור את הקרקע זה לא מסמנה מילתא, והואיל ויש בדין ודברים, אני רוצה שכן יהיה לי מסמנה מילתא, אפילו שזה הקרקע הראשונה שלי שקניתי בעולם, בכל זאת, אני מוכן לתת אותה מתנה, למה? כי במתנה זה מראה שיש לי, ועד רבה אני רווח, ועד רבה זה מראה שיש לי ברווח, ולכן אין לי חשש לבוא ולתת את הקרקע הזו. כן? לכן מוכח מפה, שיש הבדל בין מחר לבין מתנה, כן? או עכשיו, כאשר יש לך דירה של שני חדרים, ואתה רוצה לעלות לארבע או חמישה חדרים, לא משנה המספר כרגע, מ-1 ל-2, מ-2 ל-3, יש 1, אז לא, 5 חדרים זה קטן, הוא צריך 10 חדרים. הוא צריך דירה של 200 מטר ברחוב מנחת יצחק. מה זה משנה איפה? הוא רוצה עכשיו, יש לו, יכול להשקיע 6 מיליון, שישקיע, למה לא? שיקנה גם דירה באריזונה. אתה יודע מה זה דירה באריזונה? זה בתוך, שמה, בתוך, יש לך, היה הרב, שיהיה בריא, אספר לכם סיפור. אתם יודעים שכמו פה בירושלים, בארץ ישראל, יש לנו את החכמים שלנו המפורסמים. לא צריך להזכיר את שמותם, כולם יודעים את שמותם. גם באמריקה, יש שם אגב, חכמים גדולים מאוד, שהם גידולי ישיבת פורת יוסף. ביניהם, מה שנשאר לנו מהשרידים, היה, בזמנו היה חכם ציון לוי, היה הרב ברוך בן חיים, וכן על זה הדרך, עוד. היה עד היום שיבדל לחיים, יש לנו חכם גדול בשם חכם יוסף רפול, יבדל לחיים. רב קהילה גדול. הוא חכם גדול, הוא למד בחברות עם חכם משה צדקה שיבדל לחיים. יום אחד הזמינו אותו, לאיזה נדיב אחד גדול שם באמריקה, הזמין אותו שם לטירה. הלך בתוך אי, על הים, בנה שם, אתה צריך להגיע לשם עם סירות, בקיצור, עולם, שנים של תכנות, איך לעשות את כל הבניין ואת כל, ואת כל הארמון המלוכה. יש לו כסף, מה יעשה עם זה? אה? אז הוא הולך, משקיע את זה על אבנים. רבותיי, הוא בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, אני רוצה שהרב יבוא לקבוע לי את המזוזה, לעשות לי חנוכת הבית. נו, הגמרא אומרת בעירובין, דף פיוב, רבי מחבל עשירים, רבי עקיבא מחבל עשירים, הוא יתמוך בתורה, אני אבוא אצלו. הולך אצלו חכם יוסף רפול שליטה, שיחיה, מגיע אצלו, נותן דרשה בהלכות מעקה, בחנוכת הבית, זה דבר בעניינו, דבר בעיתו מטוב, גומר את הדרשה, אומר, תרשו לי, אברך את בעל הבית. שקט מוחלט, בגברים, בנשים, כולם רוצים לשמוע, מה החכם אומר? תראו זה מידת האמת, בלי חנפנות. ואז הוא אומר, אברך את בעל הבית, שיהיה לו שכל, לא לגור במקום הזה שזה נמצא חוף ים, מה, איזה מראות יכול לראות? רבותיי, היה לא נעים להגיד את זה, אה? אבל הרב אמר את זה בצורה אמיתית, ואותו נדיב, אחרי שנים של השקעה, לא גר שם יותר מכמה ימים, עזב את המקום, הלך למקום אחר, צנוע, בנה לו ארמון, אבל הפעם ארמון יותר יפה מהראשון. אז מה אתה אומר? איך? רבי אבא, יש רבי אבא, יש אבא בר אבא, רב נקרא אבא, רבי אבא, אמורה, לא רב, זה לא רב. לא. זה חכם אחר, יש אבא עריכה, יש כמה, אה? איך? לא יודע, אולי תביא לי את הטלפון שלא נלך אצלו. על כל פנים רבותיי, אז זה יש לנו פה עכשיו את השאלה שלנו לשאול. האחד, האם בדירה מדירה קטנה לדירה גדולה יש פה עניין של מסמנה מילתא, לא למכור את הקרקע הראשונה, או אין פה את העניין הזה של מסמנה מילתא? אז אתה אומר שזה לרווחה. אם זה לרווחה, אז אין בעיה. זה כמו במתנה. טוב. אז אני רוצה להגיד כמה חידושים. עכשיו למדנו. רבי אבא אמר. רבי אבא אמר שקרקע ראשונה... מה זה מאיפה הוא הביא? לא הביא לזה מקור. רק אמר, לא מסמנה מילתא, אבל לא כתוב פה דהיינו דאמרי אינשה.
תראה, מצינו בגמרא בחולין פ"ד עמוד א' למטה, שהגמרא אומרת שאדם שרוצה למכור את שדהו בשביל לקנות כבשים, רשאי. למה? כי מהכבשים יהיה לך צמר, מהכבשים יהיה לך חלב, מהכבשים יתרבו לך עוד כבשים, תוכל לקנות גם כן למכור בשר, בהמה דקה, ומי שמתעסק בהמה דקה, הגמרא אומרת שהוא מתעשר. אז במקום כזה ראינו שהתירו אפילו למכור שדה. זה מפורש בגמרא בחולין פ"ד עמוד א'. אבל מדירה קטנה, אני עכשיו רוצה לעבור לדירה גדולה. לא, מה יגידו לי? אל תעבור. אז קודם כל, רבותיי, יש בזה כמה וכמה דברים. אחד, כשאני קונה את הדירה הראשונה, למה אני קונה שני חדרים עכשיו? כי אין לי, המשכנתא לא מאשרת לי. אם המשכנתא הייתה מאשרת לי 3 מיליון, הייתי קונה דירה של 4 חדרים. אבל המשכנתא לא מאשרת לי. מה שההורים ומה שיצא לי בחתונה זה סכום כזה, וללכת לשפוך כסף על שכירות, אני לא רוצה. מה אני עושה? הולך וקונה דירה. זה שאני קונה את הדירה הראשונה, למה אני קונה אותה? על ממטרה שיהיה לי אותה לדורות עד 120? לא. זה לא התחנה הסופית. אלא התחנה הסופית שאני רוצה לעבור, זה בעזרת השם שהשם ירוויח לי. ברגע שהשם ירוויח לי, אני אעבור לדירה יותר גדולה. כשיהיה לי דירה יותר גדולה, יהיה לי יותר יישוב הדעת. ממילא יש לחדש ולומר כך, שכל מה שרבי אבא אמר, שלא מסמנה מילתא למכור דירה ראשונה, ארעא קמייתא לא מזבנינה, רק במקום שאני הולך וקונה את השדה הזו, את הקרקע הזו, לזמן רב, לזמן מרובה, זאת אומרת במטרה שאני לא הולך למכור אותה. אתה הולך קונה את הדירה הזו, בעזרת שם בדירה הזו, אתה מחתן ילדים, ואתה תכניס אורחים, ויהיה בסדר, ויהיה לך שמח שם. אבל אם אני הולך וקונה דירה של 2 חדרים, עוד כמה שנים יש לי בעזרת שם כמה וכמה ילדים, אני לא יכול להיות בצורה כזו. אז מה אני עושה? מהדירה הקטנה אני הולך לדירה גדולה. בכזה דבר יש לומר, שלא אמרו חכמים, לא מסמנה מילתא. הסברה היא מצוינת לומר כך, שכל מה שהגמרא אמרה שלא לקנות, לא למכור דירה ראשונה, אך ורק כאשר בפעם הראשונה שקניתי את הדירה, זה היה במטרה שאני הולך ודר בעולמית. אבל כאשר אני לוקח את הדירה על מנת למכור אותה בעוד כמה שנים, אפילו עוד 10, ממילא זה לא לצמיתות. ברגע שזה לא לצמיתות, מה הבעיה? בכזה דבר, זה לא, זה כן, יהיה, כן, אין בעיה של מסמנה מילתא. עוד לפני הטעם של הרווחה, עוד לפני הטעם של הרווחה. עצם זה שבמחר שקניתי את הדירה הראשונה, זה במטרה על מנת למכור, ממילא אם זה במטרה על מנת למכור, זה לא נקרא דירה ראשונה. אלא מה? מה יצא לפי זה? אתם יודעים איזה חידוש? אגב, במהלך הזה, כמה גדולים הולכים? מהם, בספר נחלת אבות, יש שם התשובה של מרן הראשון לציון הגאון, רבי יצחק ניסים, והוא התכתב יחד עם הגאון מחכמי בבל, רבי סלימן, חכם סלימן דוד ססון, עליו השלום, התכתבו הרבה הרבה בסוגיה הזו, האם המעשה הזה היה בארץ ישראל או בבבל, וזה, וככה גם כן הוא כותב, שהקונה על מנת למכור מה שייך בזה מוכר נכסיו ראשונים, זה עדיין לא נחשב הנכסים שלו. נכון שמבחינה חוקית, מבחינה הלכתית, זה נקרא נכס שלי. אבל כיוון שאני לא הולך לגור שם עולמית לצמיתות, במחשבה כבר אני רוצה ללכת לעבור. כאשר ירוויח לי, ממילא אין את החשש הזה. ממילא, נבוא לעניין שלנו, מה שאלנו? אדם שיש לו דירה ראשונה, אומר, לא מסמנה מילתא, לא רוצה למכור, לא, איך אני אמכור אותה? תשמע, אין לך אפשרות. אתה עכשיו רוצה ללכת לעבור לדירה אחרת של 4-5 חדרים, מותר למכור את הדירה הראשונה. כואב לך הבטן מהגמרא בקידוש ינונטט, שהגמרא אומרת, לא מסמנה מילתא. אין בעיה שלא מסמנה מילתא פה. למה? כאשר אתה קונה את הדירה הראשונה, ואתה אומר, או חושב, או מתנה, לא משנה באיזה צורה, שאתה אומר, אני קונה כרגע 2 חדרים על מנת שירוויח לי ואני אוכל שיהיה לי 4-5 חדרים אחר כך, שנוכל לקנות, למכור אותה ולקנות אחרת, אין חשש למכור את הדירה הראשונה. זה הסברה הראשונה, וכך כותב גם הגאון הרב אלישיב. לפי זה, יצא לנו אבל חידוש. לא ראיתי כותבים אותו, אבל ככה יוצא לנו מהסוגיה. עכשיו, כשאני קניתי את הדירת 5 חדרים, זה נקרא אצלי דירה שנייה או דירה ראשונה? מה אתם אומרים? או
זאת אומרת, דירה ראשונה זה הולך בדעתי. אם בדעתי שקניתי את הדירת 4-5 חדרים, זה בשביל עד 120, אז זה יקרה נכסי הראשונים, ועל זה אמרה הגמרא, על זה אמר הריף והראש והמאירי ורבי מוחננאל, אמר מורה מוכר נכסיו הראשונים, אין הורס עמנו ברכה לעולם. אחרי שיש לך דירת 4-5 חדרים, עכשיו אתה אומר, שמע, השכונה הזו כרגע אני רוצה ללכת לשכונה אחרת, יותר טובה או בצורה כזו, בצורה אחרת, פה כבר יהיה לנו את השאלה, ואז נצטרך לבוא לטעמים אחרים בשביל להתיר לו לבוא ולמכור. מה זה להתיר לו? זה לא יישום מדאורייתא או יישום מדרבנן. זה הנהגה טובה, זה עצה טובה. עכשיו, למה מרן, רגע שנייה, למה מרן והרמב״ם, למה הם השמיטו את ההלכה הזו שאדם לא ימכור קרקע ראשונה? לא מסמנה מילתא. מה הבעיה? אז אתה יכול להגיד שמרן השולחן ערוך לא הביא הרבה דברים של ניחוש וסימן בקוף עין תת, הרבה דברים מרן לא הביא. התירוץ הכי פשוט לעניות דעתי, תכף תראו את הבומבה. עוד רגע תשמעו בומבה, אבל לפני הבומבה, קודם כל בימבה. בסדר? התירוץ הפשוט, כי יש פה ויכוח בין רבותינו הראשונים, כשהגמרא אמרה, כשאני אומר לא למכור קרקע ראשונה, זה עניין של סימן או עניין של הלכה, של איסור. המאירי, רבנו חננאל, הרויף, הראש, הם יגידו לך, זה באמת הלכה, וכיוון שזה הלכה, לכן הם העתיקו אותה. יבוא הרמב״ם והשולחן ערוך יגידו לך, זה לא הלכה, זה רק סימן. סימן בעלמא, לכן השמטנו. זה התירוץ הכי פשוט. רוצים לשמוע אבל בומבה יפה? תשמעו. אתם תהנו מזה. זה בסייעתא דשמיא. כן. כן. רגע, תקף, כבר. גם השאלה שלך, גם היא כתובה פה בהמשך השיעור. רגע, לא נקדים את המאוחר. גם זה כתוב, גם השאלה הזו כבר, גם בדענו בסייעתא דשמיא. גם בזה כתוב. בוא, כן, כתוב, תראה. יש סעיפים פה, יש סעיפים. א', ב', ג', תחכו, לאט לאט. שנייה, שנייה, שנייה. אחד אחד. ברן בשולחן ערוך, יש לנו כלל. כאשר יש פה עכשיו אישה שהתגרשה. או אלמנה, רחמנא ליצלן. עכשיו היא רוצה לגבות את כסף כתובתה מהיתומים. ממה היא גובת מדינה בגמרא? מקרקעות או ממטלטלין? רק מקרקעות. מדינה דגמרא זה מובא בכמה מקומות, בכתובות, בקידושין ועוד. אין האישה גובת כתובתה מדינה דגמרא, אלא אך ורק מקרקעות ולא ממטלטלין. מה הסברה בזה? כי קרקע זה דבר יציב. זה לא ניידה. אבל מטלטלין זה לא יציב, ובדבר לא יציב, אנחנו לא אומרים ללכת לקחת את זה. באו הגאונים בחידשו הלכה, ומרן בבית יוסף ובשולחן ערוך, באבן העזר, בלכות כתובות, סימן קוף סעיף א', הביאו את זה להלכה. הביא את זה מרן. מתקנת הגאונים, זאת אומרת כבר 1,000 שנה ויותר, שבזמן הזה גובת האישה כתובתה גם אם מטלטלין. למה? כי השתנו הדורות, ובזמן הזה לא רק הקרקעות יציבים, גם המטלטלינים יציבים. קרא לכם את לשון מרן. אומר מרן בשולחן ערוך, מדינה דגמרה הכתובה, דהיינו לשון מרן, עיקר כתובה ותוספת אינם נגבים אלא מן הקרקע, ומתקנת הגאונים נגבים אף מן המטלטלין. כותב הראש וכך כותב החם, החלקת מחוקק שם בסימן קוף סעיף קטן ב', בדורות הללו מטלטלה כמקרקע אלה כל מילה שעיבוד. מדינה דגמרה, זאת אומרת בדור הזה, אומרים הגאונים, כך כותב הראש, תקנת הגאונים יש. המטלטלים הם נחשבים כמו קרקע, ולכן אישה יכולה לגבות כתובתה לא רק מקרקע, אלא גם ממטלטלים. לפי זה אמרנו בסייעתא דשמיא, חידוש עצום. מה שאלנו? למה הרמב״ם ומרן השולחן ערוך השמיטו את ההלכה שלא למכור קרקע ראשונה משום דלא מסמנה מילתא? תשובה, אתה יודע למה? כי היום המטלטלין הם נחשבים כמו מה? כמו קרקעות. אם אני אומר שהמטלטלין נחשבים כמו קרקעות, ובזמן הזה אני אומר שאפשר לגבות ממטלטלין, למה? כי המטלטלין זה יציב כמו קרקע. אם ככה, אתה לא יכול להגיד, זה לא מסמנה מילתא למכור קרקע ראשונה.
למה? כי אחרי שהגאונים תקנו שמטלטלים נחשבים כקרקעות, כמו שאני מוכר מטלטלים, כך אני מוכר קרקעות, ואין בעיה של מסמנה מילתא. אני חושב שזה גאוני לתרץ את זה. נכון שהשם זיקה אותי במתנת חינם התירוץ הזה, אבל זה תירוץ גאוני, זה תירוץ חריף. רבי אהרון, אתה מסכים עם זה? אתה לא חייב. תגיד. זה פצצת אטום. אם לא, סימן שלא הבנת. פיצחת גרעינים. טוב. עוד פעם, עוד פעם. יש לנו כלל. מדינה דגמרה, אישה לא גובה כתובה אלא מקרקע ולא מטלטלים. באו הגאונים ותקנו שגם אם מטלטלים. למה? כי מטלטלים, כותב הראש, הם חשובים כמו קרקע. ממלאים מטלטלים חשובים כמו קרקע, מה אני אומר? שלא מסמנה מילתא. לקרוא קרקע ראשונה כי לא מסמנה מילתא, למה? בגלל שיצא לי מזה הפסד? אותו דבר זה מטלטלים, מטלטלים כמו קרקעות, ממילא אין בעיה. פשוט מאוד. אני לא יודע איך אף אחד לא תרץ כזה תירוץ. אני אומר לך, זה תקנת הגאונים. יש בזה גם היגיון, וזה שיעור בפני עצמו שלם וארוך, אבל על קצה המזלג, על קצה המזלג, בזמן חז"ל, אנחנו איך אומרים? השתנו הדורות. השתנו הטבעים, אומרים תוספות, השתנו הדורות. זה כל דבר, כמו גם במחר. בזמנם היה קרקע אצלם, וואו, קרקע נגמר, אתה רואה? הוא רוצה קרקע, הוא קונה קרקע ראשונה, הוא לא מוכן למכור אותה. זהו נגמר, מוכן לתת אותה במתנה, העיקר את העניין הזה של מסמנה מילתא, נכון? זה היה זמן חז"ל, ככה. זמן חז"ל, קרקע זה היה דבר חשוב יותר. ומטלטלים, לא היה לזה ערך. היום, כולם הם מטלטלים. אז כבר המטלטלים גם הם נהיו... כן, גם המטלטלים הם נהיו בצורה חשובה, כמו קרקע. עדיין יש ערך לקרקע. אגיד לך, אני מכיר בן אדם שיש לו חברה של השקעות. הוא גר בגבעת שאול. מכיר אותו אישית. אין לי איתו מעשה של חברות, אבל אני מכיר אותו, אני יודע. מכיר את הבן אדם, הוא פעם דיבר איתי. יותר מפעם אחת. הוא הבן אדם הזה שיש לו השקעות, יש לו חברה של השקעות, הוא גר בדירה בגבעת שאול, ששישה שבעה חדרים, הוא נעמד בעשרות מיליונים, אין לו דירה משל עצמו אבל. אתה שואל אותו למה? הוא אומר, שמע, אני משקיע פה, אני משקיע שם. הוא אומר, אני שוכר דירה ב10,000 שקל, יש לי גינה יפה, יש לי מרפסת, מה אני צריך שיהיה לי? הוא אומר, אמרתי לו, אז מתי תקנה דירה? הוא אומר, אני יודע, עוד 20-30 שנה, יבנה לי איזה ארמון, איזה וילה טובה, איזה משהו, אתה מבין? הוא אומר, חבל להשקיע את הכסף על הדירה. הראש שלך ושלי לא כמו שלו, למה? כי אנחנו לא מתעסקים בביזנס. יש לו יכולת, נכון, אבל אתה רואה שהוא משקיע את זה בחברות ברוסיה, משקיע את זה בחברות של מלפפונים, עושה כל מיני חממות, אני יודע מה, בכל מיני מקומות של ערבים. למה הוא לא קונה קרקע? אין לו קרקע. מה, הוא לא מפחד שכל המטלטלין פתאום יבוא מישהו, יבוא ויקח לו את הכל? אתה רואה שהיום המטלטלין, הכסף של הבן אדם, המטלטלין הם חשובים בבחינה כמו קרקעות. נכון שעדיין יש ערך לקרקעות. קרקע אף אחד, הגמרא אומרת בכמה מקומות, קרקע אינה נגזלת. קרקע היא לא נגזלת, קרקע זה על בטוח. אבל אתה יודע שכל אלה בעלי הדירות. זה גם נכון, מה שאתה אומר. בבא מציע נונבה במודבט. על כל פנים, היום מי שיש לו נגיד דירה אחת או שתיים או שלוש, לצורך העניין, בוא נגיד יש לו שלוש דירות, הוא מזכיר אותם, כמה הוא מביח מכל דירה? 5,000 שקל לחודש? דלה, 6,000, לא משנה כמה. תגיד, עשה בחודש כמה? 20, 5 עליי, ממני, 20,000 עשה, בסדר? אתה יודע שאם הוא לוקח, אם כל דירה הוא מכר אותה, נגיד סתם לצורך העניין, ב2 מיליון, יש לו 6 מיליון, אם את ה-6 מיליון האלה הוא משקיע בבורסה, או לא יודע איפה, בכל מקום אחר, לא משנה מה, אתה יודע כמה כסף הוא יכול לעשות כל חודש? לא 18 או 20 אלף, הוא יכול לעשות גם 200 אלף וגם מיליון שקל כל חודש. אלא מה? אבל אתה יודע שכל מי שהולך לעסקים, אתה יודע כמה משברים הוא מצליח, או, האדם הקטן והפשוט שגר בשכונת הבוחרים, חושב על מה? הלאה, שיהיה לי את ה-5,000 שקל שלי, הלאה, תודה לבורא עולם. אבל האיש המוכשר יותר, אדוני, הוא הולך, לוקח את הכסף, הוא לא משקיע אותו על דירות. בפרט היום להשקיע כסף בדירות, זה מאוד מאוד קשה להיות עשיר מזה, אבל לא משנה. אתה מכניס אותי עכשיו לנושא אחר בחושן משפט, ולא אכנס לזה כעת,
אשתדל להתגבר, לעצור את לשוני ולהמשיך. למה? כי יש לנו פה כמה פתרונות עוד להגיד בסוגיה הזו, ואנחנו כמעט במחצית הדרך. בסדר? אז תנו לי להספיק ברשותכם. בוא נספיק, אם אני אספיק, אתם תספיקו. אז הנה יצא לנו פה קודם כל, שתירוץ יפה ונאה למה השולחן ערוך השמיט את ההלכה הזו. או כי מרן סובר שזה סימן ולא הלכה, או כמו שאמרנו גם כן, וגם יש לומר באותו כיוון, רק בלשון אחרת, ראיתי גם של הרב אוזנר, גם כותב כך בתשובותה בשו"ת שבט הלוי חלק ג' סימן קופי, שזה רק מצורת חסידות מנהגו של רבי אבא, זה לא מעיקר ההלכה. אז גם הוא הולך במהלך הזה הראשון שאמרנו, והמהלך השני שאמרנו, על פי תקנת הגאונים שאמרו שעכשיו הנכסים, המטלטלים, הם נחשבים כמו קרקעות, ממילא אפשר לגבות ממטלטלים כמו קרקעות, ממילא אין חשש למכור דירה ראשונה. אז אם כן, נבוא עכשיו לומר עוד סברה בדבר הזה. למה באמת לא יהיה חשש, באיזה אופנים יהיה יותר בנקל לבן אדם, בלב רגוע, שהוא מוכר את הקרקע הראשונה? זה ברור, אני מקדים ואומר עוד הפעם, אמרתי את זה מקודם, אני אומר את זה עוד הפעם, ודאי שמי שיכול שלא למכור את הדירה הראשונה שיהיה, עדיף שלא ימכור אותה אף פעם. אבל כל לעמוד בשתי משכנתות, הוא לא יכול לעמוד, גם הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם, הלחץ של בן אדם שרובץ עליו חובות גדולים, אין לו יישוב הדעת. אין לו יישוב הדעת ללמוד תורה, שלא יספרו לכם סיפורי סבתות. מי שיש לו משכנתה, הוא לא, מפרט אם זה משכנתה גבוהה, הוא צריך לרקל את הבית שלו, אין לו יישוב הדעת ללמוד תורה, הוא לא יכול לכתוב תשובות בהלכה, הוא לא יכול להיות מרוכז כל כולו בתורה. נכון, חכמי ישראל מהם שלא היה להם דירות. למה? כי אמרו, מה יראה השם? ברכו את השם. על כולם נאמר בית, בית, בית. על יראה השם ככה היה רגיל לומר עליו השלום חכם יעקב עדס, זכר צדיק לברכה וחכמי ישיבת מוחת יוסף, בשם הזקנים. שהיו אומרים, בכולם נאמר בית, אבל ביראה השם לא נאמר בית, כי יראה השם לא מחפש בית. תשמעו, אני אמרתי לכם, חכמי ישראל היה להם בתים, בהם מוראים, תראו בגמרא, למשל דוגמה, על קצה המזלג, גם אני אומר עכשיו, מה שעולה לי בבא בתרא היה עמוד א', תסתכלו שם בסיפור של רבינה עם רוניה, זוכרים את הסיפור של רבינה עם רוניה? רבינה עם רוניה, זוכר? עם רבנה, לא זוכר, תעיין שם, תראה, רוניה, סיפור שלם בגמרא, איך אתה לא מכיר את זה? אז הגמרא שם גם כן משמע, הוא אמר לו שם מה שהוא רוצה, שיגדור לו מפה ויגדור לו את המחיצה מפה, היה לו קרקעות, הרבה מחכמי ישראל היה להם קרקעות. לא אמרתי עכשיו שאדם צריך שיהיה לו 100 קרקעות, איך הגמרא אומרת שם בשבת חפי עמוד ב', איזה הוא עשיר? זה לא כתוב בגמרא. מה הגמרא בשרת? נו, מי הוא עש הכיסא? על יד שולחנו. השלישי אומר, כל שיש לו 100 שדות, 100 כרמים, 100 עבדים, 100 בתים. קיצור, כמו שיש לך, אתה? זהו, אז זה ככה. נכון, הרבה נכסים, הרבה דאגה, זה נכון. היום בדור שלנו כולנו בדאגה גם בלי להרבות נכסים, אז עדיף להרבות אולי נכסים ולהיות בדאגה עם הנכסים. אני אומר את זה רק בדרך על הצעה, חס ושלום. יש לי שיעור שלם, נתתי לנו הרבה נכסים, הרבה דאגה. כן. השאלה שאתה שואל, הגאון רבי יוסף חיים מדבר על זה בפרשת פנחס, שנה שנייה, אות י' ג', שאדם ראוי שלא ימכור אדם שקיבל דירה בירושה, אם הוא יורש יחיד, כמובן, אם הוא לא יורש יחיד, אז כולם רוצים חלוקה, מה אתה יכול לעשות? כשהוא יורש יחיד, עדיף שלא ימכור את נחלת אבותיו. ממי למדנו את זה? בספר מלאכים, פרק א', עם נבות, הנבות הישראלי, כל הסיפור שהיה עם אחאב. גם כפיים, איך? מה יש לך מאפרון? נו, מה עשה לך אפרון? אפרון בסדר, מחר דירה לאברהם אבינו, מה אתה עושה ממנו? איזה בעיה, כתוב שם, מחר קברנו קברו בדרך, זה מה שהוא ידע למכור, רק קברים, אדוני. למה? אתה יודע למה? זהו, מי שמוכר קברים עושה הרבה כסף, אדוני. עכשיו תמשיך פה עוד. אז במקום שהדירה קטנה, רבותיי, במקום שהדירה קטנה ורוצה לעבור לדירה יותר גדולה, אז קודם כל אמרנו שאם הוא חשב כשהוא קנה את הדירה הראשונה לא להישאר שם עולמית, אז זה לא נחשב כדירה ראשונה, אלא מה הדירה הראשונה? דווקא הדירה הגדולה, זה נקרא דירה ראשונה. לפי זה יצא לנו חידוש, שכשהוא קונה את הדירה השנייה, אחרי שהוא מכר את הדירה הראשונה, זה יחשב לו הדירה הראשונה. הדירה השנייה, זה ככה יחשב לו. זה אחד.
כך באמת כותב גם, כמו שאמרתי, בספר נחלת אבות של הרב סלימן דוד ששון והרב יצחק ניסים, וכך כותב גם הגאון הרב יוסף שלום אלישיב, ועוד כמה מהאחרונים הלכו בשיטה הזו. בסדר? עכשיו, לפי זה אני רוצה לחדש חידוש. מי שיש לו שני דירות, יש לו שתי דירות, רוצה עכשיו למכור את הדירה הראשונה שלו, שניהם טובות לו, הוא רוצה עכשיו לעשות ביזנס. הוא רוצה, נוח לו עכשיו הדירה השנייה יותר. הוא רוצה עכשיו למכור את הדירה הראשונה, לכאורה אין בזה בעיה שלא מסמנה מילטה. כל הבעיה שלא מסמנה מילטה, מה אמרנו? כשלא יהיה לו שהוא לוקח את הכסף, ועכשיו אין לו בית, אז ממילא, מי יודע מה יכול לעשות עם הכסף? בא אליי סיפור, מזעזע, על בן אדם שהיה לו קרקע, בניין, קרקע, בניין. הוא לא הצליח לעמוד במשכנתות הגבוהות. מה עשה? מחר את כל הבניין בעצת איזה מישהו מסוים, ומחר את הבניין לישיבה, לכל הפחות זה הלך לישיבה אותו הבניין, נשאר לו, סגר חובות פה, סגר חובות שם, הכל, נשאר לו 4 מיליון בערך, הוא יכל לקנות אחלה דירה, כמו שאומרים. אחלה דירה, מה חסר 4 מיליון? בירושלים, אתה יכול גם להשיג ב-4 מיליון דירה יפה. נכון, לא קוטג'ים בריכה כמו בטבריה, או צימרים כמו במושבים, אבל אתה יכול לקנות גם ב-4 מיליון, אתה יכול לקנות, להביא פה משהו טוב. אותו בן אדם, רוחו, עפה עליו, 3 מיליון הפסיד בלילה אחת בקזינו. עשה אימורים. היום לא צריך להגיע ליריחו כמו בפעם היו הולכים שם שמאלה בבקעה. לא. בלילה אחת. איך הוא לא ירה בראש לעצמו? זה רק חסד השם. אתה מבין? אתה מבין? בלילה אחת, אדוני, איך כתוב שמה? בין לילה היה, בין לילה הלך. תראה מה זה, איך אדם. זה, אתה רואה שהחכמים אמרו לך לא למכור דירה ראשונה, לא סתם אמרו לך, הם דאגו לנו, הם דאגו בשבילנו. הם רצו שאדם יהיה לו דירה, הוא יצליח. אתה יכול להגיד, להרחיב את זה, שהחכמים אמרו שיהיה לך דירה ראשונה, אז גם יהיה לך דירה שנייה, ויהיה לך גם דירה שלישית. קצת רחוק להגיד את זה, אבל יש כזה, מי שירצה להתרכש לומר את זה, אפשר לומר. לפי זה אפשר להגיד שמי שיש לו באמת שני דירות, רוצה למכור קרקע ראשונה, לכאורה אין בזה חשש של העניין הזה של מסמנה מילטה, ומי שרוצה למכור אותה, לכאורה יכול למכור אותה. עכשיו, במקום שאדם, אתם יודעים, קונה דירה שנייה, אני, תשמע, אני לא רוצה למכור את הדירה הראשונה, אני רוצה עכשיו לקנות דירה שנייה, למה? בגלל לא מסמנה מילטה. דעקה, בא אליך הבן אדם שרוצה לקנות את הדירה שאומר, תקשיב, אני רוצה לקנות דירה שנייה, אבל יש מס רכישה. המס רכישה פעם היה 8, היום ירד ל-5, בוא נראה מה יהיה עוד מעט לפי הגזרות. עלה כבר? זה עולה לכמה? ל-8? עוד פעם עולה ל-8? טוב, 8 ימי מילה. על כל פנים עדיין לא עלה, אז מי שרוצה לנצל את היומיים האלה. אדם, מי הולך וקומת? שמע, איך אני יכול לעמוד במס רכישה? אם אני קונה דירה שהיא שווי שלה 3 מיליון לצורך העניין, כמה המס רכישה שלה? 8%? 240 אלף. לא דיברנו על עורך דין, לא דיברנו זיכרון דברים, לא דיברנו על כל התיווך, לא דיברנו על כל המסביב. בשקט, אדוני, 200... אומר לך, תשמע, כבוד הרב, אתה אומר להתעקש. אני מוכן להתעקש, אבל לשרוף ממונו בידו 250 אלף, אני לא רוצה. חכמים לא עשו את התקנה של למכור, שלא למכור קרקע ראשונה, אלא אך ורק לטובת האדם, במקום שיש לי הפסד ממון. אפילו במניעת רווח, אפילו במניעת רווח יש לומר. אבל במקום שוודאי יש לי פה הפסד ממון של 250 אלף, לאו דווקא סכום כזה, זה יכול להיות 100 אלף, זה יכול להיות 20 אלף, כל אחד לפי עניינו. בכזה מקום, אין לך, זה לא נקרא שלא מסמנה מילטה, ולכן במקום שיש לי מס רכישה גבוה ואני לא יכול לעמוד בה, אפשר למכור גם את הקרקע הראשונה. אם אדם בנימין, שאלת אדם שעובר מעיר לעיר, מארץ לארץ, כל שכן מחוץ לארץ, לארץ ישראל שזה מקום מצווה, כל שכן משאר הערים לירושלים, שהכל מעלים לירושלים, כל שכן בכזה מקום, ודאי שאין חשש למכור את הקרקע הראשונה. אם יש לך קרקע בטבריה, רוצה לקנות עכשיו קרקע
בירושלים, נכון שאתה צריך שיהיה לך כמה קרקעות בטבריה בשביל לקנות דירה בירושלים, השכירות בירושלים כמה היא גבוהה, הכל פה גבוה, הכל פה יקר, גם האנשים פה יקרים. אז אומר הרע, אז אם כן יש מקום לומר שהכל מעלים, במקום כזה יהיה מותר לך למכור את הקרקע הראשונה בשביל לקנות את הקרקע השנייה. עכשיו עוד חידוש, הנה חינמי, במקום כזה שהוא מרוויח לאנש, לאנש בלבד. הרבה דירות כאלה, אפשר, גם אפשר. אדם שהדירה נגיד שווה 2 מיליון, בא בן אדם ואומר לו, תשמע, אני רוצה לקנות ממך ב3 מיליון. אפילו שזה קרקע ראשונה יכול, למה? שוב, כי יש לי פה מעשה הרווחה. במקום שיש לי מזה רווח ממנה, אין בעיה. עכשיו, עוד חידוש. אם נדייק לפי מה שאמרנו מבבא בתרא, מה שהגמרא אמרה בדף סמך א' עמוד ב', שהגמרא אומרת, שהגמרא אומרת נכסה, שהגמרא אומרת ארעה, מה זה ארעה אמרנו? שדה! אז כל המטרה שהגמרא אמרה את ההצעה הזו זה בשביל ביזנס, בשביל שיהיה לי מזה רווח. על כוכך שבכלל הגמרא לא דיברה בבית, הגמרא לא דיברה בדירה. אם ילך בכזה חידוש, בכלל אין קושי ובזה הרווחנו, עוד אישוב למה הרמב"ם בשולחן ערוך השמיטו את זה. כי זה רק בשדה ולא בבית. ממילא בבית אין בעיה. מה שהגמרא דיברה זה רק בשדה ולא בבית. למה? כי בשדה זה עושה לי פרנסה. בבית שאני דר בו, וכל שכן שצריך להרווחה ממילא, אין חשש. וכך ראיתי גם את הרץ בשאלות ותשובות ראש אליהו, חלק חושן משפט, חלק ג' סימן למדה, על פי שאלות ותשובות חמדת שלמה. וכך הלכו עוד כמה פוסקים. עוד דבר, גם כן, במקום שיש לאדם נזקי שכנים, או איזה קריאה, וואה, כל אחד עכשיו ירים העיניים ויגיד, לא, לי יש ולי יש ולי יש. אבל אדם לא יודע שהוא הולך מהדירה הזו, הולך למקום אחר, הוא לא יודע איזה נזקי שכנים שם היו לו. אם שם היה לך רטיבות, שם היה לך רטיבות במוח. אם שם היה לך פה, פתאום באו לך שם. לך תצא ראש, מאיפה אתה לא יודע, מאיפה לשים את הראש, איפה לשים את ה... רק אצל הקדוש ברוך הוא. אדם אי אפשר לדעת, כל העסק הזה של הדירות, שאדם הולך קונה דירה, כמה רחמי שמיים צריך. רבנו הרמק, אור העולם כבר כתב על זה. כתב שאדם הולך קונה דירה, יגיד לקדוש ברוך הוא, בנו של עולם, אני רוצה בית שיהיה לו מדור לשכינה. לך אין בית, אבל אני רוצה שיהיה לי בית שאני אוכל לבוא להיות בו, שיהיה בו משכן מדור לשכינה. אדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, בנו של עולם, אני רוצה שיהיה לי בית שאני אוכל לקיים בו מצוות מזוזה. אדם יכול להגיד, בנו של עולם, אני רוצה בית שיהיה לי שם חדר לעבודת השם. וכן על זה הדרך. הוא ברוך השם, ברוך אתה השם, שומע תפילה. כתוב כי אתה שומע תפילת כל פה. מה זה כל פה? כל בן אדם. באשר הוא שם, הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך לפי הצרכים שלך, לפי מה שאתה מבקש מבורא העולם. בורא העולם עוזר לך. אלא מה? רק תבקש. אני חושב שבמקום שיש לאדם צער, נזקי שכנים, איזה קריאה, פשוט שגם בכזה מקום אין חשש למכור את הדירה הראשונה. בא שבט הלוי, ומאחר הכבוד, גדול הדור! מי לנו כמוהו? רב שמואל הלוי אוזנר. הייתי אצלו הרבה פעמים. לא פעם ולא פעמיים. בזמנו, בבחרותי הייתי לומד, הייתי מגיע לכל מיני בתי מדרשות, שושנים וזה, וגם בית הכנסת ברחוב הטורים, עזרא הסופר, בית הכנסת מצוינת, שם האווירה טובה, שם יש לימוד תורה, מתי שאתה רוצה, תשב, תלמד, ביישוב הדעת, הייתי ביישוב לומד שם בבחרותי, אני בחברותה שלי, שעורי תורה גם, כן, היה שם בעזרא הסופר, הנכד, פה על ידי באותו מקום, אשכנזי, באים שם הרבה אשכנזים יושבים. בזמן אני זוכר לפני כמעט 16-17 שנה, היו אלה שערכו את המטיבתא, היו באים שם בצהריים, היו יושבים שם שעות, היו יושבים, כותבים שם את המטיבתא, נכון? אז הוא יושב שם, אתה יודע איך זה, אתה רואה בן אדם, יום, שבועיים, שבוע, שבועיים, שלוש, נפגשים בקוס תה, נפגשים בקוס קפה, הולך, נפגשים. אז אני, תראה, אתה לומד בקול רם. אומר לך, תראה, על הסוגיה הזו שאתה למדת, יש להעיר כך וכך. אז אתה מתיידד איתו. דיברנו, אומר, אני נכד של הרב אוזנר. אמרתי לו, תגיד, מה הסוד של סבא שלך? מה הסוד שלו? אמר, תראה, הסוד של סבא, ש50-60 שנה הוא ישן כל לילה באותה שעה, וקם באותה שעה. זה הסוד שלו. תראה, מי אמר לך? אומר, אני שאלת אותו ככה. הרב אוזנר אמר, הסוד שלי כך. בזמנו, כשבא הרב אוזנר, כל פעם הייתי מחפש, איפה הוא נמצא, איפה הוא נמצא. עכשיו, אתה לא יכול להגיע כל פעם לבני ברק. אחר רבי עקיבא לבני ברק, פעם בי אתה הולך לבני ברק.
אתה פה, אתה נשאר בירושלים. העיד אותו חכם מקובל פה בירושלים, הרב ניניו, עליו השלום, מעיד בספר שלו, שמש ומגן ירושלמי, כך קוראים לספר, הוא כותב, הוא מעיד, טיטי לי, שמעולם לא יצאתי משעריה של ירושלים עיר הקודש. כך הוא כותב, טיטי לי, שמעולם לא יצאתי מירושלים עיר הקודש, תראה מה זה. אני טיטי לי אם אני לא יוצא מירושלים. תראה מה זה. זה גדולי העולם. הם הבינו מה הערך של הקדושה, מה זה הקדושה של ירושלים. יש אומרים שזה דווקא בעיר העתיקה, ולא פה. הרב טיקוצ'ינסקי בספר שלו, בעיר הקודש והמקדש, מדבר על זה באריכות. נדבר על זה בעזרת השמות. על כל פנים, היה זמנו, הגיע פה איש ישיבת שבט הלוי, בגוש 80. חוב עלי יוסף. אז אמרו שהרב אוזנר מגיע כל בין הזמנים, מגיע לשם. אז אני הייתי בחור צעיר, אמרתי, תשמע, השתבח שמו, הרב אוזנר מגיע, גדול הדור, אני רץ. אני בא שמה, אני בטוח, אני הולך לראות איזה זקן מופלג, שבקושי זז ובקושי הולך, ואגיד לכם את האמת, זוכר, עד היום זה עושה בי רושם, אתה רואה יהודי ישיש, בן 90, רץ כמו בחור צעיר, אני אומר לך, יותר מהר ממני. רץ, קל כנשר, רץ כצבי, רץ לבית המדרש. היה עליו השלום, אני זוכר, בילדותי את האדמור מגור, הפני מנחם, עליו השלום. גם, היה, רץ, רץ לבית המדרש, רץ לבית המדרש, כפשוטו, לא הולך, רץ לבית המדרש. בזמנו, כשהפני מנחם ישב שבעה על בנו, הסבתא שלי, עליה השלום, הרי הם היו שכנים, במקור ברוך שם, ביוסף בן מתתיהו. אז, נכון, אז זה רחוב על יד, בדיוק. אז סבתא שלי, עליה השלום, באה לנחם את הרבנית. אז מה היא דיברה איתה? אז היא חמה אותה, ואז היא שאלה אותה שאלה. זה רק, מי שיש לו עירת שמיים יכול לשאול כזאת שאלה, מי שאין לו איך יכול לשאול. אמר לה, מחילה כבוד הרבנית, אתם אנשים כל כך צדיקים, אנשים כל כך טובים, איך יכול להיות שבחסידות שלכם נשים לבשות פאות נוכריות ושמות כיסוי ראש? אמרה לה, טוב, טוב, אני אדבר על זה עם בעלי. תראה מה זה. אז היה עליו השלום, הרב אוזנר, גדול הדור היה, ענק שבענקים. כשבזמנו, כשכל ירושלים, כל הארץ, בפרט פה בירושלים אני זוכר, הייתה כמרקחה שרצו לבוא ולבזות את מרן, גאון עוזנו נזר ישראל ותפארתו, החכם עובדיה עליו השלום. מי הלך לבוא ולשמח אותו? הרב אוזנר עליו השלום. הרב אוזנר עליו השלום הלך מבני ברק, הוא ישיש ממנו בכמה שנים. הרב אוזנר אמר כמה פעמים ואישר לי את זה, הנכד שלו סיפר לי את זה בזמנו, שהרב אוזנר אמר, הרב עובדיה בקי בשוט שבט הלוי יותר מזה שכתב את שבט הלוי. ככה, עליו השלום. וכשהוציא הרב עובדיה, זה סיפר לי גם הנכד שלו, כשהוציא הרב עובדיה את טהרת הבית בשנת תשמ"ט, הוא שלח את זה להרב אוזנר, הרב אוזנר קיבל את זה ואמר, לא ידעתי שיש עדיין מה ללמוד אחרי שהוצאתי את הספר שיעורי שבט הלוי. כי שיעורי שבט הלוי על נידה, אני אומר לכם, לא קם כמוהו. אומר הרב אוזנר, עד שבא טהרת הבית. כשהגיע ספר טהרת הבית של מרן, נגמר. סיפר לי השמה של הרב חיים פנחס שיינברג זצ"ל. הוא אומר שהרב שיינברג, כל כנס, כמה שנים, הלך עם טהרת הבית. למה? הוא היה כמו הגאונים האמיתיים, כמו עליו השלום הרב יעקב מוצפי, ועוד כמה חכמים. מורבי סיפר לי, הבית שלהם לא היה נעול. מתי שאתה רוצה, אני זוכר. אמא שלי אמרה לי כמה פעמים. הוא אומר שהיה לנו שאלות בהלכות טהרת משפחה, מי הכי גר קרוב ליד הבית? הרב יעקב יוסף. אומרת, היינו הולכים לחכם יעקב, אחד בלילה, שתיים בלילה, עם פיג'מה יוצא! עם פיג'מה יוצא להראות את ההלכה, לראות. זה חכמי ישראל. רב חיים פנחס שיינברג גר פה היה במטרסדוף, מעולם, רבותיי, סיפר לי השבה שלו, מעולם לא סגר את הבית שלו. למה? אם יהיה בן אדם באחד בלילה שיהיה לו שאלה, יוכל לבוא להיכנס לבית לשאול. וכל השכונה שם ידעו, אפשר להיכנס לרב גם באחד בלילה, גם כשהוא בגיל 100. זה אי אפשר להאמין. אז הוא סיפר שהרב בזמנו אז היה כמרקחה על נגד חכם עובדיה עליו השלום. ככה, זה דרכם, לצאת נגד החכמים. יצאו. מי דרכם? דרכם של יצר הרע, לא של תלמידי חכמים. אבל אתה יודע, כיוון שלשון הרע שהם מדברים וזה, אז היא החזקה שמתקבלת אפילו על צדיקים. היה הכנס של דגל התורה. הזמינו את רב חיים פנחס שיינברג, והוא הלך עם ספר טהרת הבית, הוא למד בזה בכל הדרך. הוא אומר, ואנחנו באנו ואמרנו לו, כבוד הרב, רבי, הולכים פה עכשיו לכנס, הרב שך, גדולי ישראל יושבים, אשכנזים.
אי אפשר לבוא עם הספר הזה. אמר להם, תוירס אמס כסיב בי, כך הוא אמר. תורת אמת כתובה בספר הזה, ועלה לבימה עם טהרת הבית ללמוד באותו מקום. זה נקרא אדם שלומד תורה לשם שמיים. זה נקרא אדם שלומד תורה לשם שמיים. טוב, נחזור לעניין שלנו. סיפורים יפים, יפים, אפשר לספר עוד ים, ואני נמשך. בוא נמשיך, נסיים בזה. אז אומר הרב בוזנר, עליו השלום, אומר בשבט הלוי, תראו איזה סברה יפה. אומר הרב, אתה יודע כל העניין הזה שהגמרא אומרת, לשון הגמרא, איך לשון הגמרא? הגמרא אומרת כך, אמר לו, תמכור, תיתן לו את זה עכשיו, אמר לי, זבון אל עמז הבנן עלה, דאר עקמי תאי ולא מסמנה מילתה. זה קרקע ראשונה ואין, ולא מסמנה מילתה. אומר הרב בוזנר, חידוש עצום. כל זה מתי לא מסמנה מילתה בחוץ לארץ, כל ההלכה הזו. בארץ ישראל אין בעיה למכור דירה ראשונה. אהר המחילה, ככה, זה חידוש עצום. הוא מסייע את זה, מאיפה הוא מסייע את זה? הוא רוצה לסייע את זה מדברי החתם סופר בתשובה ביורי דעה, תשובה מאוד מאוד יפה שם בענייני נדרים, שהרב אוזנר אומר, על פי דברי החתם סופר, הוא אומר כך, יראה לעניות דעתי, ואין לנו ראייה, דשייך בארץ ישראל, כגון במוכר קרקע על מנת לבנות על הבית בארץ ישראל. למה? בעובדה של הגמרא בקידושין, בבבל אבה. והוא למה שכותב החתם סופר בתשובה ביורי דעה סימן קוף למד חית, בעניין הסגולות שעושים כשנכנסים בבית חדש, וזה דווקא בחוץ לארץ, ויש צד סכנה בבונה משכן קבוע בחול, ונראה כמתייאש מן הגאולה. כותב זה, חתם סופר, יש כזה שלה גם שכותב. מה שאין כן בארץ ישראל, שיש לך מצווה ומגן מן הסכנה, אין בעיה. ממילא אומר הרב אוזנר כותב, בנידון דידני מוכר על מנת לבנות עליו בית בארץ ישראל, בוודאי מסמנה מילתה לטובה. והרי מהי טעמה, הגמרא אמרה בגיטין דף ח' עמוד ב' ובבקמה דף פ' עמוד ב', שלקנות מן הגוי אפילו בשבת, והתירו שבוד רבנן, משוב ארץ ישראל, התירו בה. אומר הרב אוזנר, ולכן אין חשש לבוא ולהתיר. בספר, אור לישרים, וייסברג, עמוד רש רש א', יש שם עוד תשובה, עוד מכתב שכתב הרב אוזנר, שלא כתוב בשבט הלוי שם בחלק ג', שנתפס אחר כך, ששם הוא מאיר לה על דבריו, וגם הוא הולך עוד פעם במהלך הזה. אבל, הר המחילה זה קצת לא מובן. הסיפור הזה של הגמרא היה בבבל או בארץ ישראל, הוא מניח כמנוח פשוט לא, שזה היה בבבל ולא בארץ ישראל. מי שיראה בספר נחלת אבות ששון, את הדו שיח, קרוב ל-20 עמודים, יש שם בין הרב יצחק ניסים, לבין חכם סלמן ססון, שמתכתבים, והמסקנה שלהם, אמנם לא כביעת הבקותך, אבל מה שנראה יותר, שמה יש פה, 4 חכמים יש לנו פה. מי הם? רבי, רב גידל, רבי אבא, רבי זרע ורבי יצחק נפחה, 4 עלו מבבל ארץ ישראל. והוא הולך במהלך, לפי ערכי יחוסים תנאים ומוראים, שיש מקום גדול בראש לומר שזה, ארץ, שזה היה בארץ ישראל. והוא רוצה להביא לזה קצת אסמכתה. מה אסמכתה? מה אסמכתה שלו? האסמכתה שלו, שהוא אומר, מה אמר רבי יצחק נפחה? כשהוא יעלה אצלי לרגל, אני אבוא. הוא אומר, מה זה עלייה לרגל? זה רק בארץ ישראל. בחוץ לארץ זה היה אומר, כשיבוא אליי לרגל. אני לא יודע כמה הדקדוק הזה הוא דקדוק גדול מאוד, אבל יש בו מן ההרגש. הוא יפה, הוא לא איי-איי-איי, לא רק כצעקתה, אבל הוא הרגש יפה. כשדווקא בעלייה, בארץ ישראל, אני אומר שהוא עולה לארץ ישראל. לשון עלייה, עלייה לרגל. אבל כשהוא לא נמצא בארץ ישראל, בחוץ לארץ יגיד שהוא יבוא. ממילא יש לנו פה עוד סברה לבוא, לפי הרב אוזנר על כל פנים שבארץ ישראל זה לא שייך. ממילא אז בכלל אין חשש לבוא ולמכור דירה ראשונה בארץ ישראל עצמו ממקום למקום. כל שכן, אם נוסיף את מה שהחתם סופר כותב בכמה וכמה מתשובותיו, ועם זה הלכו כמה גדולים על דברי הגמרא בפסחים קופיות עמודת, ובזה נסיים, שהגמרא אומרת שם מן דלה כפיד לגבי זוגות לה כפדינן בעדה. יש מחלוקת בפוסקים האם מן דלה כפיד לכפדינן בעדה זה נאמר בכל דבר או רק בזוגות. בחתם סופר כותב ומסכימים איתו כמה וכמה גדולים, וככה משמע בספר חסידים כמדומני בסימן קופנונטט, ועוד שהולכים במהלך שזה נאמר גם כאשר השם שלו כשם החתן כשם חמיב, גם נאמר בדין של קטלנית, גם נאמר בכמה וכמה דינים, כך כותב גם בשאלות ותשובות עטרת פז, זביחי, בכרך ג' של חושן משפט שלו בחלק א' סימן ה',
גם כותב את הדבר הזה, מעריך בסוגיה הזו של, של המנדלה קפידלה קפדינן בעדה, וכותב שלמעשה אנחנו מסבירים את זה בכל דבר. ממילא אם אתה אומר את זה בכל דבר, גם בעניין שלנו, מה החשש פה? שלא מסמנה מילתא? אני לא מקפיד. אם אני לא מקפיד, מילא אין חשש שלא מסמנה מילתא. תוסיף לזה את מה שרשי אומר, שרשי כותב, מדויק ברשי, שרשי אומר, דאר אקמייתא ולא מסמנה מילתא, אומר רשי, אינו סימן טוב שימכור אדם מכחו הראשון. המקח הראשון. מקח הראשון, אפשר שזה לאו דווקא בקרקע, אפשר שזה לאו דווקא, אפשר שזה גם בחפץ. אם נאמר שזה כך, רחוק לומר כך, זה רחוק לומר, למה זה רחוק? כי רשי חוזר על הגמרא, אז רשי מפרש את הגמרא. אבל מי שירצה להתלמדן וירצה להוסיף את זה כסניף, אפשר כסניף להוסיף את זה. למה? כיוון ש... שכל הבעיה היא זה דווקא במקח ראשון, אז מקח ראשון, היה לי עת, מחרתי אותו, היה לי כבר דבר, אז כל העניין שלו לסימן בחר זה דווקא בדבר כזה, אבל לא משמע כך במאירי ובראשונים שהביאו את הנוסח, אמר מור הרואה, המוכר, נכסיו הראשונים, זה נקרא נכס ראשון, דבר כזה, זה קשה לומר כך, ולכן בצירוף, כל המקרים האלה, בין בצירוף לזה שאמרנו שיש לנו עניין של הרווחה, בצירוף לזה לעניין שאמרנו שעיקר פדע זה במחר, זה במחר, וכן שעיקר הקפדע ראינו שזה ב... דווקא במקום ש... של ביזנס, במקום של כמו בשדה, או ולא בבית, או, ב... או כל שכן במקום שיש לך הרווחה, יהיה פה נפקמינה, שמי שקנה חנות ראשונה, האם הוא יהיה, מותר לו, מה זה יהיה מותר לו? זה, אמרנו שזה לא איסור, זה הצעה טובה, מצד הצעה טובה, מצד הנהגה, האם יש עניין פה שלא מסמנה מילתא או לא? זה יהיה תלוי לכאורה בטעמים האלה שאנחנו פה דיברנו על זה, גם בפרט לפי הרמב״ם, שהרמב״ם כותב, אבל פה כבר זה עוד ועוד כמה וכמה סברות בדברי הרמב״ם, ובגלל שאני מוכרח לקצר וללכת לעוד שיעור, אז אני מסיים בזה שברמב״ם כותב בפרק ה' מלכות דעות הלכה י' ב', לשון הרמב״ם, ויש עוד הרבה מה להעריך בסוגיה הזו, ואסור לאדם להפקיר או להקדיש כל נכסה ויתריח על הבריאות, לשון הרמב״ם, ולא ימכור שדה ויקנה בית, ולא בית ויקנה מטלטלין, או יעשה סחורה בדמי ביתו, אבל מוכר ומטלטלין וקונה שדה. כללו של דבר, ישים מגמתו להצליח נכסיו ולהחליף הקלה בקיים. דבר שהוא לא כל כך שווה ערך, תעיף אותו ותקנה דבר שהוא שווה ערך. תוציא את המטלטלין ואדרבה, תקנה כמה שיותר קרקעות. ולא תהיה, כולם מדברים על זה פה, ולא תהיה, אתה צודק, ולא תהיה כוונתו, ליהנות מעט לפי שעה, או ליהנות מעט ולהפסיד הרבה. אז בפרט לפי הרמב״ם הזה, יש מי שרצה לומר שבאמת זה נקרא להחליף הקלה בקיים. זה נקרא דירה קטנה שאני לא מסתדר איתה, לצורך הרווחה, ממילא אין בעיה, אני רוצה עכשיו שיהיה לי יישוב הדעת בדירה, ממילא יהיה מותר לו לקחת את הדירה הזו, ולכן בכזה דבר אין בזה בעיה. אז גם דווקא כשהוא מוכר את ביתו לצורך מחייתו, אז בזה כן, יש בעיה, אז יש לו מקר, כן? אז לא, מה שאמרנו שלא מסמנה מילתא, מדובר אמרנו בקרקע, אבל במחירת בית אפשר שמה, שאין בזה חשש, ואפשר להוסיף גם כן דווקא כשהוא מוכר את הבית שלו לצורך מחייתו, אז זה לא סימן ברכה. מה הראיה לזה? ראיה לזה מהגמרא בבבא בתרא דף מ"ז עמוד ב', זוכרים את הסיפור של תליו וזווין? שהיה אדם שתלה את עצמו על העץ, כן? תליו וזווין, הגמרא אומרת שמה, שמחירתו מחר. למה? אומר הרשב"ם, רוב החפצים שאדם מוכר, הם כלים הנצרכים לו להשתמש, ואף על פי כן הוא מוכרם. למה הוא מוכר אותם? כיוון שהוא דחוק למעות. הסוגיה שם כך. היה בן אדם, שיש לו קרקע, יש לו נכסים, באו אנשים, תפסו אותו, תלו אותו על העץ, אמרו לו, תקשיב, עכשיו אתה עושה וידוי אחרון. או אנחנו הורגים אותך, וחוטפים לך את הנכס, או משלמים לך ממון ואתה מוכר לנו את הנכס. מה יעשה בן אדם? מה הוא יבחר? בטח שהוא יבחר במחר. הוא אנוס או לא אנוס? אנוס לא אנוס. היה פה מחר? אומרת הגמרא, תליו וזווין? זווין זווינה. המחר שלו הוא מחר. אומר הרשב"ם שם במקום, תראו ממזיין עמוד ב' למטה, אומר הרשב"ם, כל בן אדם שמוכר כל כלי שיש בו, הוא מעדיף לא למכור. איך הגמרא אומרת בברכות עמוד א'? מוכר. עצב, לוקח שמח. באמת בן אדם לא מעדיף לא למכור את, את הנכס שלו, לא רוצה למכור את התקלט השמישים שלו, אלא למה הוא מוכר? אין לו ברירה, הוא צריך את זה לצורך מחייתו. ובכל זאת אני אומר שהמחר הוא מחר. ממילא יש לומר שדווקא לצורך מחייתו
אז יש פה קפד הזה סימן לדוחק ועניות. אבל כשהוא מוכר חפץ בשביל לקנות חפץ יותר טוב ממנו, בזה אין חשש. בצירוף כל המקרים האלה, בין שאמרנו ארץ ישראל, בין שאמרנו שזה דווקא בשדה הגמרא דיברה ולא בקרקע, בין אם נאמר שזה בקרקע דווקא כשזה רוצה לביזנס ולא רוצה סתם, כל שכן שפה זה לצורך מחייתו, בצירוף כל המקרים האלה, ובפרט אם נאמר שכשהוא קנה את הדירה בפעם הראשונה, זה היה בדעתו לא להיות שם למשכן קבוע, בכזה, בצירוף כל המקרים האלה, ובצירוף עוד מקרים, בצירוף גם דברי הגאון רבי אברהם פלאג'י בשאלות ותשובות, שם אברהם, בסימן למדהי, גם כן ששם הוא גם מביא עוד סיפור בנושא הזה, בתלמיד חכם, שלצורך מחייתו היה צריך נתקע, ואמר יאללה אני מוכר את הדירה הראשונה קרקע, אבל מה רגע, מה עשיתי? מה עשיתי? לא מסמנה מילתא, הולך עכשיו רוצה לחזור בו מהמחר, רבי אברהם פלאג'י מצדיק את אותו תלמיד חכם, ואומר שאותו תלמיד חכם רשאי לבטל את המחר, ולזכות בו בחזרה, בצירוף כל המקרים האלה, כל מה שלמדנו, יצא לנו ההלכה יוצאת בעינומה, אדם שרוצה למכור דירה ראשונה, למסקנה, אם אין לו אפשרות, אם יש לו אפשרות להישאר בדירה הזאת, אלא מה קצת דוחק את עצמו יותר בשביל לקנות דירה השנייה, הנה חינמי, זה הכי טוב. אבל במקום שאין לו אפשרות, כל שכן שזה לצורך הרווחה, כל שכן במקום שעשה תנאי, או שחשב שזה לא יהיה קניין עולמית, ויעבור למקום אחר, יהיה מותר לו לעבור לדירה אחרת. עכשיו רבותיי, כמו שעשינו באלול, אנחנו מתקרבים לחנוכה, בעזרת השם, ויש לנו שירים מאוד מאוד יפים לחנוכה, ומשום מה הציבור לא כל כך מכיר אותם, אז בלי נדר משבוע הבא, בעזרת השם, בסוף שיעור, אני אלמד אתכם שירים חדשים, אני בטוח, שמעולם לא שמעתם, וגם הזמר שלנו אני בטוח. אתה מכיר שיר במקם סיגה על חנוכה יביעון שפתי שבוע הבא ושבועות הבאים, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, ולא תצא תקלה תחת ידינו, וכן ירצה ונאמר אמן. הזכים וברוכים.